זה יוצא על זה, וזה יוצא על זה. למה יש לך את זה, ולמה יש לך זה? ולמה יש לך כליה בכלל? למה יש לך לבלב? אפשר להסתדר עם כליה אחת, שומע צריך שניים. חן עזור הדרך, מוריי ורבותיי. אז מצד אחד, אנשים קנאים, באמת, וכל אחד טוען, אני לשם שמיים, אני נטו לשם שמיים, רק לשם שמיים, אין בי אפילו שמץ אחד שהוא לא לשם שמיים, הכל נטו, כמו שאומרים רבותינו בעלי המוסר, שכבר לא נשאר מקום בשמיים, מרוב לשם שמיים, כולם לשם שמיים, לשם שמיים, עם הפנים של השואה והרוק פה, נופכים עליך גרה, אתה יודע, זה לשם שמיים, כולם צועקים, זה מצוין, אין בעיה, אבל הרעיון המרכזי שבדרך כלל רובנו, אנשים פשוטים, קרקנו, אומרים, שמע, למה אתה לא צועק? תראה מולר ברחובות, תראה מה קורה, אנשים נעלים בפייסבוק, תראה מה קורה, מתמודצים, למה אתה לא צועק? מלבד כל מיני אנשים שכן צועקים על העניין, שמע, עזוב אותי, מה, אני הייתי עכשיו מוכר של הדור, מה, אני אדבר עכשיו אנשים פשוטים רגילים, מה, אני הייתי עכשיו מוכר של הדור, אני עכשיו צריך להוכיח, מה, עזוב, תשאיר אותי בבינה, אבל שמע, מה קרה לך? בוא תשמע סיפורים, שמעת על רב לוי? רמם מבלוי, אתה יודע איזה הפגנות היה עושה? היה מגיע להפגנות רבותיי לכדורגל. היה נכנס בגש כדורגל, שם את עצמו, היה אריה, היה 4-10 ברום 10, הוא היה רשות לפני עצמו, שם את עצמו במגרש, אין משחק עכשיו, אין משחק! מה זה אין משחק? אני הייתי בחולון, היה לנו אחד הגבאים של הרב חיים רבי, הוא היה ענק, מה זה ענק? מה, גלגול של 4 בוחרים, ענק, חבל על הזמן, ענק, ענק, רציני ביותר. הוא הבחור שלי כזה, הוא אומר, זכיתי לקבל מכות מהרב בלוי. הוא אומר, הרב בלוי פיצץ אותי מכות, מה היה? היה מגרש כדורגל, והרב בלוי נכנס, הרב בלוי היה אריה, כן נכנס, והרב אמרם, הרב ארון רטה, אומר על הרב רמם בלוי, אומר, היהודי הזה מוכן לייקד על הקודש ברוך הוא 24 שעות ביממה, ברמה, אומר, איש קדוש, הרב ארון רטה מאוד היה בקשר עם הרב בלוי, והרב בלוי גם היה בקשר עם הרב ארון רטה, תמיד שהיה איזה הפגנות, הוא היה בא לרב ארון רטה, שחרר לי את הזברות, רב ארון רטה הרי זה שומר אמונים, כן? שחרר לי את הזברות, הם טובים בהפגנה, שחרר אותם, יום אחד רב ארון רטה החליט שהוא לא שולח, מה קרה? הוא לא שולח, היה איזה הפגנה נגד החילול שבת, והוא לא שלח, הרב ארון בלוי הגיע אליו, אמר לכבוד הרב, הקינו, והזברות לא הגיעו, אמר לו, אני חשבתי לעצמי, יוצאים להפגנה, בינתיים שמירת העיניים, פריצות, מגיעות בנות, מגיעות נשים וכולי. אמרתי עצמי, שמע, זה סכנה, שמירת העיניים. אז אני רציתי לחכות לך שתגיע אליי, והנה ברוך השם הגעת. אם אתה לוקח עליך את הפריצות של העיניים, את הפגם של העיניים, מוציא אותם להפגנה, מיום ראשון עד יום שישי, אין לי שום בעיה. אומר, אבל אם אתה רוצה שאני אגע את זה עליי, אני לא לוקח על עצמי שמירת העיניים. פגם ושמירת עיניים, אני לא לוקח. הרב לוי, כמה שהיה יש, אמר לו, אני גם לא לוקח עליי, ומאז הפסיקו ההפגנות. הכוונה מאז, רבי אהרון רטה הפסיק לשלוח את החסידים שלו להפגנות בגלל הנקודה שמירת העיניים, שהוא מסר על זה נפש כידוע. אבל מה שלא יהיה, הרב לוי נכנס למגרש כדורגל, יושב, אין משחק, אין משחק. אז החבר שלנו, זה מחולון, נכנס, תפס אותו, עכשיו הרב לוי ראה שהבן אדם מרביץ לו. אז כאילו, כתוב לך, קם לו גיחה, שקים לו גו, כן? פרק יפרקונה, מפורש רגע, כן? יצור, מה, תפס אותו, רבותיי, בטריבונה, עיף אותו לשער שש, כן? הוא אומר, זכיתי, הבן אדם פירק לי את העצמות, אתה יודע, בגרמה, כן, לא? עשה בגרמה, כן, אחר יד. כן, הביאו לו קרה, פירק אותי לגמרי. איזה כוח לרב לוי. מה, היה נכנס לקולנוע? נכנס לזה של הכרטיסים, שם את הראש. אין כרטיסים היום. סרט חלף יבוא, אין כרטיסים, אחי. אין כרטיסים. שם את הגר, ועכשיו כולם באים וזוגיות מחור. טק, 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 טק. אין לי כנס. זה הרב לוי, השם, השם לטובה, היה אש, רציני ביותר. רבותיי, הנה תראה איזה קדושי עליון, הולכים, הוא והרב דילביץ', פעם הוא והרב דילביץ' באו לאיזה מספרה, איזה ספר אחד, אתה יודע, זיקרי, כנראה, או מישהו בסגנון הזה של פעם, של שנות הזה, כן, הרב שוקי, הוא נכנס שם בפנים, בא ככה למספרה, ואז הספר הזה סיפר בשבת, הוא נהג לספר גם בשבת, כי הוא טען שהיה לו איזה דיוק במשדמורה, שהתספורת לכבוד שבס זה דווקא משבס, כי יצא לו הדיוק הזה ככה, שיש אילן, לא, בתחילה הוא התחיל מהתוספת שבס בעירים של מרי 21, ואחרי זה המשיך גם לשבס. באו אליו הרבי דילביץ', שהוא גם היה אריה, היה אריה, אש, הוא היה שואג, היה לו קול, מה זה מיוחד במינו, הוא היה גדול, זכיתי לשמוע את הרבי דילביץ', אש, אני לא זכיתי לשמוע, אז איך אני שמעתי עליו, הוא היה שואג, והרב בלוי, שתיהם באו למספרה, נהיה חושך במספרה. הספר מהפחד, גילח לאות את צד ימין, אמרנו, לא נורא, צד ימין תמיד גודל יותר, בסדר, אין בעיה, אין בעיה, זה בסדר. טוב, גילח אותו, הכל בסדר, גם רוב גולח כמו איזה פינצ'ר, אתה יודע, פינצ'ר שאתה יודע שהיה לו כלבת, ככה עשו לו ככה נסמורת. טוב, אמרו, תראה מה עשית לי בראש? אמרו, שנייה, הכל בסדר, תרגע, שנייה, תראה מה הולך כאן. חבר'ה, מה אני יכול לעזור? כדאי שתעזור לעצמך, צדיק. באנו להודיע לך ששבוע הבא, אם כבודו לא סוגר את המספרה, אז איך אומרים, הבוחרים? גד גדוד יגודנו! מפרק לך ראש, שובר לו ידיים ורגליים שובר. עכשיו אני באתי בתל אביב, באתי בתל אביב, אז התחלתי לדבר קצת, ביקשו שהנושא היה סקירה, תכלית החיים. מישהו אומר לי, כבוד רב, מי שהזמין אותך זה בוחרי, תן לו משהו, תן לו משהו. הבאתי לו שתיים על בוחרים,
אומר לי כבוד עליו, כיף לשמוע את כבודו, כיף, כיף לשמוע את כבודו, כיף, כיף. עכשיו אני אומר, דימנתי איך הם אוכלים וזה, הוא לא מבין מה הבעיה בכלל, כאילו, אני צוחק. מה זה, כן, ככה זה, ככה צריך להיות. אני סיפרתי על ההזכרה, שבאתי להזכרה, וראיתי את היהודי הזה, שאמר לי, אבא היה סדיק, אבא היה אוכל חזק, בגיל 80 שתי לפות היה דופק ככה. עכשיו כולם צוחקים, הוא אומר, לא הבנתי מה בניחה, זה באמת חזק, גיל שמונים, באמת זה טוב, זה סדיק אמיתי, דבר שמולד, ולא ידע כי בלה קיבלה את הקודש, דבר שמולד, פורש בפסוק. טוב, מה שלא יהיה רבותיי, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה. אז בקיצור, אלה באו למספרה, הגיעו אליו למספרה, אמרו לו, תשמע צדיק, זו העזרה האחרונה, ראשונה והאחרונה, שבוע הבא, אין כאן תספורות, אין כאן קרה, אין כאן פטריות, אין כאן מדרגות, קיצור, אין כלום אחי, שום דבר. טוב, הוא החליט שאין מה לעשות, הוא חייב הרי לספר בשבת, זה צו השעה, יצא לו גרע במשנה ברורה, והוא הביא רוטוויילר, משהו רציני, הם דפקו לו בדלת של המספרה, הוא פתח להם, שלח להם את הרוטוויילר, סיבור, יצא אליהם הרוטוויילר, אחרי 5 דקות הם באו שתיהם, הרוטוויילר חתוך, חצי ביד של הרב לוי, חצי ביד של הרב יודילביץ'. אבל הם, מה עשיתם לכלב שלי? מוקי, איזה מוקי, איזה קינג קונג, זה לא... זה לא טוויילר, אחי. על מה אתה מדבר? מה עשיתי למוקי שלי? מה עשיתי למוקי שלך? זה פעם אחרונה. כתוב ברמב"ן שהקורבן מרמז לבעלים. אנחנו התחלנו מהקורבן, אבל הרמב"ן פרשת ויקרא בהתחלה. התחלנו מהקורבן, שים לב בדרך אליך, הצדיק, בדרך אליך. רבותיי, הבן אדם הזה הגיע לבית הכנסת, חזר בתשובה מהירה, כמובן, לא מאהבה, כן, חזר בתשובה מהירה, אבל לאט, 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 כן, שהתחיל לספר לאט, לאט, רבנים, ואברכים, עשה הנחה לאברכים וכולי, ככה עשה, מוראי ורבותיי, מה שלא יהיה, הנה, קנאות, הנה, אתה רואה שהייתה קנאות בעם ישראל, זה לא סתם, הייתה קנאות, רבי ישראל, המזרחי, המזרחי, מה שהיה, אני, לא נגיד הקיפה את הסוגות, כן, הכוונה נגד ההשקפה, חס וחלילה. לא נגיד האנשים, כי מצידי גם את השמחה עשה על הראש, אין לי שום בעיה, באמת לא מפריע לי, שמחה עשה רק שלא יהיה עם תולעים שככה ישאר לך שיעור ברקיבה. אבל הרעיון הכללי רבותיי, תראה מה היה במזרחי, מה היה, גדולי ישראל על המזרחי, וואה, וואה, סיפרתי לכם, לפני הבחירות, דיברנו על הרבה, מה היה במזרחי, החפץ חיים, חפץ חיים נכנס שם על הכנסייה של גדולי ישראל, והתחיל לצעוק נגיד המזרחי, רבי ישראל ייזהר, להתרחק מהם וסנדליהם וסממיהם, צעק שם, ככה צעקות וכולי, תיזהרו מהסנדלים הקדושות. כמה רבותיי, שאג החפץ חיים על המזרחי, עד שבאו אליו הרבנים של המזרחי ואמרו לו, רבי ישראל מאיר, הידד, פשוש, לא נאה ויאה מה שדיבר כבודו, שלא מכבד את קדושת סנדלנו בארצנו, וסלנו על כתפנו. אבל אולי כבודו עכשיו יגנוס את הסבר שלו חפץ חיים, כי אחרי שדיברת על לשון הרע עלינו כל כך הרבה, עכשיו צריכים לגנוס את הסבר חפץ חיים. מה להם החופץ חיים? עדיף שאני אגנוס את הספר חופץ חיים ואתם לא תגנזו את כל עם ישראל עם העיוות שלכם, עם הגבומיות. אני מוכן לגנוס את החופץ חיים ואתם לא תגנזו את כל היהודים, עד כדי כך. אז גם החופץ חיים היה אש, החופץ חיים אמר פעם וורט, אצל בלק, שהמלאך שבא לסתן לו בפרשה הקודמת, אומר רשי היה מלאך של רחמים. אומר החופץ חיים, לפעמים מלאך של רחמים, שזה אני החופץ חיים אמר, על עצמו, ואם מלאך של רחמים שמדבר רחמים על עם ישראל, חייב להיות סדן. ולמה שכולם הבינו שאם המלאך של רחמים נהיה סדן, אז תבין שהמסר הוא נוקב, וצריכים להעביר את המסר. רבותיי, היום בימינו, אם אדם עכשיו יישב, אתם יודעים כמה דברים צריכים לתקן? וכמובן, אנשים אוהבים להתחיל מהרבנים. הרב הזה דורש לנשים. יאללה, פעם, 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 פעם. הרב הזה, יש לו בקהילה תיכון. הוא עשה בקהילה, הוא פתח תיכון. יש לו ישיבה, והוא גם פתח תיכון גם, לא רק ישיבה, הוא גם פתח תיכון, וזה לא בשקוף והצרופו. הוא פתח תיכון לבעלי תשובה, אבל חיישינן שאדם יישאר בבגרויות. כן, ואם הוא יישאר בבגרויות זה בעיה. רגע, אבל הוא רוצה לקרב את האנשים, אני עכשיו לא נכנס כן או לא, כן, אני סתם אומר לכם את הנושאים, כן, אני עכשיו לא נכנס את הנושאים כן או לא, אני רק מציג את הבעיות. פתח תיכון, ועושים שלטים, והפגנות, ובלגן. הרב הזה מדבר יותר מדי אמונה, כאילו יותר מדי מתחבב על עם ישראל, יותר מדי מתייפייף, וזה נדבר על קאוצ'ינג ובאולינג ובינג בונג והי וסטייל, יותר מדי מתייפייפים וכולי, והאלון הזה, מכיר לך זמרים, מה אני צריך לראות את עומר אדם באלון לשבת בפרשת פנחס, מה אני צריך לנו באמת, עושה צחוק, כן, לא מכיר אותו, כן, ברעיון הכללי, כן, אז סתם אני אומר דוגמאות, כן, דוגמאות, כן, אתה רואה, אלון, אלון של שבת, מגיע למאה שערים, אלון שבת, פעם ראיתי אלון שבת, מאה שערים, רעיון עם שלמה ארצי. כמובן, הם עשו את זה שין א', כאילו שיש שעגת אריה. כן, רעיון עם שלמה ארצי, כן. צחוק, תגיד לי, זה צחוק.
מה יגיד לה, מה יגיד לך? קח חצי כדור להרגיע את עצמך. מה יגיד לך? תגיד לי, מה יגיד לך? רבותיי, יש לצאת על כולם. אני יכול לתת לכם רשימה, רבותיי, מי שמתחשק לו, יש הרבה כאלה שמשעמם להם, משעמם להם. ובסוף היום, עושים רשימה, כן, מפרד אלה שיצאו לפנסיה, ולא מוצאים את עצמם, לא בכולל, ולא בשאר המקומות. הולכים לדיני תורה, נחמד, שבאים, שומעים, טובים את זה, וטובים את זה. רבותיי, אפשר לצאת. עכשיו, יש דברים שחייבים לצאת. יש דברים שבאש, שזה בוער, צניעות, וואי, בן אדם מתפוצץ. מה הולך כאן, רבותיי? בני ברק, קיר הקודש, תורה וחסידות והפריצות, מה הולך כאן, רבותיי? מה הולך? רחמנא ליצלן, צערו צעדינו מלכת וחובתנו. רבי ישי, זה נוירו נרויס, זה נוירו נרויס, רבי ישי. בזמן מורי ורבי החסוניש, זה לא היה בחסוניש, לא היה. הוא צועק, מה זה צועק? וכולו אש. והגרון שלו יוצא, ייצור. אבל רובם לא צועקים. מה זה רובם לא צועקים? גם הרבנים לא צועקים הרבה. גם מדי פעם זה הרב זורק הגיצה, פה שם, אתה יודע, לא עושים את זה עכשיו, כמו שהיה מזרחי, מזרחי, וואו, וואו. אתם יודעים, מי שרוצה לדעת מה זה תקופות של קנאות, שיראה לפני בחירות. לפני הבחירות, בדיוק כל הרבנים, מי אתה קופץ באוויר, פאר, רבי ישראל, שס, זאת מפלגה, עם הרב, בן אלבאס, אתה יודע, הרב מקבל את ההשראה של בני אלבאס, אתה יודע, אבל תאמינו, תאמינו, חס רביבי. אז צריכים להבין באמת רעיון, רגע, כן קנאות או לא קנאות, מצד שני, אתה יודע, הרב, קר וקר בעיר, מחילה, דרכי נועם. נועם. ככה אמר לי רב סניה כדורי, שהחברות של הרב בני. הוא אמר לי עם רב סבני, שאתה חייב לקנות להם דני מעדני. ואתה מקרב אותם עם דני שובבני. ולמה? כי אם תביא להם, אתה, ככה, מסביר לך יפה, אתה יודע, הכל בנועם, עזור לך, הכל ישראל יהודים, הכל בסדר, הכל בסדר. נדבר עם חבדניק, איזה בית כנסת של חבד, אנחנו עשינו שריפה של פאות של המוטוסורת. יש בית כנסת של חבד, שאמרו, רבי ישראל, פרשת בלאגי דיברו, אז בא, ככה, הוא בא, כאילו, בשעה 10 בבוקר אחרי הרוג הלכים וזה, והגיע כאן אחרי, ברוך השם, אחרי סעודה שלישית, אחרי, סליחה, הגיע אחרי זה, הגיע, הוא הגיע, ברוך השם, רבי ישראל, ישנו רב ששרף פאות, הוא חבר טוב שלי, כן, אבל שם הוא החזיר לי שם במניין שלו, שלום, סלם. וגיד, סלם שלי עכשיו. אני לא רוצה להחזיר לו. וגיד, כי באמת הוא לא עשה לי כלום. סתם, הוא עוד חיזק אותי. רבי ישי לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. עכשיו, צריך לבד את המצב הזה. לא הביט אבן ביעקב, זאת אומרת, אין עבודה זרה. אין. אז כביכול, אם הקודש ברוך אומר שאין אבן ביעקב, אין עבודה זרה, שזה בור שהוא אמר בשבת. אין אבן ביעקב. אז אין עבודה זרה בישראל, לא יכול להיות שיש עבודה זרה בישראל. אז מי שרוצה לשרוף עבודה זרה, זה בלעם. כאילו אני בלעם. כאילו אני בלעם. תבין איזה בור, תבין? אני כאילו בלעם, יצאת אני בלעם, הוא החמור. הרב אלישיב אומר עבוד הזורי, הרב שטרנבוך אומר עבוד הזורי, עד היום המשלח של יד, עבוד הזורי. וספק, לפחות ספק, מה קרה? מה יש? לא, אין עבירות בישראל, אין עבירות, אין עבירות. אז יהיה גלקסי, דור צ'י לא יבוא בקל השם, ופעת פה, ובסדר. לך יובילו מלאכים שי. מה זה שי? הבורא יתברך ייתן למשיח מתנה את כל הפעות. בוא נעצור כאן. רבותיי, רבה קרה לבן אדם! הוא חבר טוב שלי, כן, זה בסדר גמור, רבה, אנחנו בסדר גמור. הוא חבר טוב, הכל בסדר, הכל בשליטה כאן. שיפר הקטן שלנו, רבי ישראל, כפיים למנוע שלנו, רבי ישראל, שיפר הגיע. אני ממשיך, רבי ישראל. ממשיך, כן, מה קורה איתי? ממולכד, ממולכד. כוח שהוא שנה. או, זהו. מה שקיבל את הכפיים. נכון, נתן לו כפיים ברור שהגבי, זהו. היה, היה, היה. לא מתחילים בלי זה, מה זאת אומרת? זהו, סגור, סגור, אני פה. והנה רבי ישראל. והנה רבי ישראל. רב שייקה גרישפן, שתן דביר. שכוח. דניס, לא, דניס, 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 שתסביר, תודה רבה. שירים על המוראי ורבותיי, בקיצור, קנאות. קנאות זה אש, מאידך גיסא, ענווה. אתה יודע, ענווה, ענווה זה הדבר הכי יפה שיש בעולם.
והרי קדוש יש בעולם, מה אתה מתערב? עזוב אותך, עזוב אותך. מה אמרתי לכם פעם בשם הרב קרנשטיין, שהוא סיפר בשם אחד בגדולי ישראל, שם אמר, לא הגיע סדיף, שיתבעו אותך בשמיים, שלא התערבת, משהו שיתבעו אותך, שהתערבת בטעות, והדעית בבלדה. אל תתערב, שם בצד, כל גדולי ישראל נהגו בענבה בדרך כלל, לא קנאות, ברובם לא נהגו בקנאות. מצד אחד אתה רואה אש קנאות, מצד שני אתה יודע ענבה, כל בענבה, כולם ככה בענבה, יש כאלה ענבה תאורה, יש כאלה ענבה שיכולה להיות תאורה, כן, אבל ברעיון, פעם זה אדמור אחד. שתיים היו אצל החוזים לובלין, שתי רבס, היו אצל החוזים לובלין. ושבו שתיים אצל החוזים, ושתיים נהיו אדמורים. טוב, זה אחד היה מפוצץ בחסידים, והשני, אתה יודע, מיליון וחצי, 20 חסידים. טוב, אתה יודע, טיש אחד, ו-15 איש, והוא יש לו טיש, 300 איש. אז הם נפגשו שתיים ביחד, ואמר האדמור, עם הקצת חסידים, אמר לאדמור עם הרבה חסידים, אגיד לך את האמת, אני מתפלא איך כולם באים אליכם אליי. ממש מתפלא. פן לפנאים זה. איך יכול להיות שכולם באים אליך ולא אליי? אז הוא אמר לו, אגיד לך את האמת, אני גם מתפלא איך באים אליי ולא אליך. אבל נראה לי שרק שבגלל שאני מתפלא שבאים אליי ולא אליך, ואתה מתפלא שבאים אליי ולא אליך, נראה לי שבגלל זה אליך באים 15 ואליי 30. זאת אומרת, בגלל שאני ענוותן ומתפלא איך באים אליי ולא אליך, ואתה גפתן איך באים אליי ולא אליך, קיצור, מי שלא הבין, זה הרעיון. אין הרעיון. שבגלל שאני מתפלא מענווה ואתה מתפלא בגאווה, או, זה סיכום הדברים, שאני מתפלא מענווה ואתה מגאווה, לכן לא באים אליך, אלא באים אליי. נראיתי שקלטת את זה כבר מהתחלה, רמוי, שעשית ישר כוח. זה למעשה הרעיון הכללי, רבותיי. זה הענווה, זו הענווה. זה אחד בגלל שתי מענמון ופודריו. אני אברך טוב, אבל לוחצים עליי לפתוח ישיבה, לוחצים עליי שאני, לחצים גדולים לפתוח ישיבה, דור צריך את זה, עם הראש זה הולך טוב, לוחצים עליי לפתוח ישיבה, אתה... אף שתי מן אמרנו, ואין, אתה חושב מן היה תוקח, אתה חודף, אמרנו, ואמר כבוד רב, אני אצטרך לפתוח ישיבה, אני אצטרך כספים, ולרב הוא רשם יש הרבה תורמים, ואני אשמח אם הרב יוכל לעזור לי בכספים. אז הרב אמר, תשמע, לגבי כספים אני לא כל כך יוכל לעזור לך, כי יש הרבה ישיבות שאני מחזיק אותן. אבל לגבי הלחץ אני יכול לעזור לך. תוריד את הלחץ, תשאר אברך. לגבי כספים, אני לא כזה יכול לעזור, אבל בלחץ תרגוע, תהיה בכולל, הכל בסדר, יהיה מצוין, תמשיך לאכול את הגלידה שם. הכל בסדר, אל תדאג, יש עוד, ככה אמר לרב שטיינמן. זאת אומרת, לוחצים עליי לפתוח ישיבה, והוא רוצה את הרב שטיינמן. לוחצים מי לחץ, בואו נספר לנו מי לחץ. לוחצים עליי לפתוח ישיבה. זה אחד. שבא פעם לרב הקדוש פשיסרה, רב שמחה בונים פשיסרה, אמר לו כבוד הרב, הוא היה בנשק, נם של קדושים, אבל אחרי אבא שלו הוא לא היה אדמור. היום הוא חושב שהאדמור נפטר, היום שהאדמור נפטר, אז הבנים שלו כולם אדמורים. אמרו פעם רבותינו בעלי הלצות, שזה דומה לתפוח אדמה, תקובר אחד יוצא לך ארבע. אבל ברעיון הכללי כן, אדמור אחד נפטר, ואז יש ארבעה אדמורים. זה טוב, זה יפה, כמה שיותר חסידיות בעולם זה מצוין, יותר תורה להרבות, להגדיל תורה ולהאדירה. אבל בבא זה לא היה ככה, אז היה אחד הבנשקים, שאבא שלו נפטר, והוא נשאר בלי שום תפקיד. אז הוא הגיע לפסיך הבונים בשישראל, ואמר לו, רבן, אבא שלי בא לי בחלום. הוא אמר לי, תשמע, למה אתה לא לובש בגדי אדמורים? תשמע, צריכים להכתיר אותך, תשמע, צריכים להכתיר אותך. ככה הוא אומר לפשישראל רבן, לפסיך הבונים, אמר לו, כבוד רב, אבא בא אליי בחלום ולוחץ אותי להיות אדמור. מה אני עושה? שאני אגיד לחסידים שאני אדמור. אז לפסיך הבונים אמר לו, תגיד לאבא שלך בחלום, שזה לא נעים שתגיד אותה לחסידים. שיבוא אליהם בחלום ויגיד להם. כי על מי אתה מחכת אותי? אין לך חלום כבוד עליו. על מי אתה, תגיד לאבא שלך אם באמת זה נכון. מה הוא בא אליך? חבר'ה, אבא שלי גזר, אני אדמור, קדימה, יאללה. מה בדיוק, שילך אליהם? ככה צריך לעשות. בקיצור, מוריי ורבותיי, ענווה, ענווה טהורה, מה זה ענווה? שפלות, ענווה. תראה משה רבנו עליו השלום. איזה אש, איזה אש. משה רבנו מגיע עוד מאוד ספרד. אבינו מת במדבר. די, בחתומת. לא היה מקור עבדתו. לא היה. מת בחטא שלו, ובנים לא היו לו, מה אפשר הבנים לא היו לו? אתם יודעים, קורח, בפרשייה של קורח, כתוב שעם ישראל, לצערנו הרב, חשד במשה רבנו, גמור אומרת קטן כפה לך ומודבד, אומרת הגמור הם, מלמד שחשדו את משה רבנו ואשת איש, כל אחד ואחד קינא לאשתו עם משה רבנו, לא להתייחד עם משה רבנו, חושד ואשת איש, עד כדי כך. טוב, וברוך השם משה רבנו יצא זכאי, הוא זכאי, יצא זכאי בדין, וקורח וכל הדתו, ברוך השם נבלעו, ומשה רבנו יצא דקאי. עכשיו מה קורה? כל הנשים סוטות. מה קורה לסוטה שניתרה? מה קורה? וניקטה ונזרעה זרה. ואומרת הגמור, סוטה שאם היו בנים, בנות, עכשיו בנים, לא היו בנים בכלל, יהיה בנים. אם היה לה בנות, עכשיו יהיה לה בנים. אם היו שחורים, יהיו לבנים. ככה לפי העניין, סודנים, שוודים, ככה זה עובד. אומר, לא פונים מירס, גן רבי, סדר שנקרא גן רבי, אומר, זה מה שבנות צפחת אמרו למשה רבנו.
אל תפרד משה, זה לא מקורח. והראיה, בנים לא היו לו. כי אם זה היה מקורח, הרי כל אחת שנסתרה, וחשדו אותה, מה כתוב עליה? ונסתרה, ונצבה, ונסתרה, ונתערה. וניקטה, ונזרה זרה. ומה הפשט זרה? בנים שרים. ומזה שבנים לא היו לו, אלא רק בנות, מוכח שבכלל אולי בפרשה, ולכן בכלל אשתו לא הייתה בחשד של היש איש, ולכן לא זכתה לבנים, ובנים לא היו לו. זה פשט של הגמרא יפה יפה יפה, שאומרת, בנות אומרות, בנות צלופחד למשה רבנו, אבין עומד במדבר, בחטא עומד, חזל אומרים זה הצלופחד, כן זה הצלופחד, עומד בחטא, צלופחד בל חפר, וידוע מה שאומר רבנו אריזל, שהיה אותו חסיד בגמרא מרובין עם הצלף, כן, שהיה לו צלף בשדה, שהוא היה לו איזה פרצה בשדה, והוא חשב עליה בשבס, מותר. מותר בשבת לחשוב על הפרנסה, אסור לדבר, מותר לחשוב, גמורה, נכון בשבת, קופן זין, מרן מסימן שלווה ושין זין. דבר דבר, דיבור אסור, הרהור מותר. הרהורים מותרים, זה בעלי תשובה דיוק שואלים, רבנו, איך הרהורים מותרים רבנו, כפרה לך? כן, השיר אומר, הרהורים מותרים. מה, רבנו מותר להרר בסוף כאילו? הרי אמרתם אסור להרר, מה קרה? לא, הרהורים מותרים, הכוונה בפרנוסה, כן? דבר דבר, הרהור מותר, דיבור אסור, זה הנקודה, זו הנקודה. מה קרה לאותו חסיד? היה לו בשדה איזה פרצה, הוא אמר, זהו, אני בעזרת השם יתברך, יום ראשון, אני מתקן אותה, וזה אומר, אויש. אוי, בשעה בזה היה, מיד מסתער, זה דרכם של הצדיקים, שיש עושים איזה עבירה, או נגיעת עבירה, מיד מסתערים. מי אומר את זה? רבנו הקדוש ברוך הוא חיים, על יעקב. ויראה יעקב מאוד ויצר לו. מה הפשט? אומר ברוך הוא חיים הקדוש, איך שהוא אמר, יו, עשיו בא, יו, איזה פחד, איזה ג'ינג'י, סעיר, יו, עפודה כתומה, מה אני עושה? יקל בלב. ואתה אומר, מה, אני מפחד במוכח הזה? כן, שרק קשרים ברגליים, מה אתה נורמל ידע? כן, צד אחד הוא פחד, מי תרגיש סבור אומר? הוא אומר, רחיים הקדוש, ויראה יעקב מאוד, ויצר לו. על מה ויצר לו? למה אני מפחד? יש לו פחד, למה? וישק יעקב לרחל, ויבק. נתן לנשיקה והוא בוכה, למה? יעקב ראה, שכולם יגידו, מה אתה רוצה? גם יעקב נשק לפי חתונה. ויביא בוסה לרחל. שיעקב ראה את המתוקים האלה שכרם מדברים, אתה יודע, שלומדים רמב"ם במלכות אהבה, את החבר'ה האלה, יעקב ראה ובחר, וישק יעקב, ואיף, כלמה? לא יודעים את הדרוש של הרמב"ן, לא יודעים את הדרוש של הרמב"ן, את קרובת משפחה, ואיזה לא הייתה נשיקה. זוהר אומר, זוהר שואל, איך יעקב נשק את רחל? אומר הזוהר, איך אליעזר נגע באמה של אברהם? אלא הנח לעבוד את העולם דלת דן בריניש. זה לא בני אדם, ליאור היקר, זה מלאכים, יואו, ליאור, ליאור. זה בכלל, זה לא בני אדם. היה סגות, זה משהו אחר לגמרי. מה שלא יהיה רבותיי, מה שלא יהיה. זה עבוד את העולם. אז מותר להרר בנושא, כן מותר. הוא אמר, לא, אוי ואבוי, הררתי. אומרת הגמרא, הגיע לו צלף. מי זה היה אותו חסיד? אומר רבנו אריזל, זה היה גלגול כביכול ניצוץ של מי? של צלופחד, שהוא הרי חילל שבת לשם שמיים, והנה גדל לו הצלף הזה, זה הפשעה, גדל לו צלף, צלף אותי לו צלופחד כביכול, זה מה שקרה, אבין עומד במדבר, ובנים לא היו לו בחטא עומד וכו' וכו'. שרבנו אומר להם, חבר'ה, שנייה אחת, הוא היה עבר משה את משפטן, מה קרה? שבאו בפסח שני למשה רבנו ואמרו לו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע? מה אמר להם? עמדו וישמע, וידבר השם. פתאום שבנות ישראל, בנות צלופחד, סליחה, מגיעות, חבר'ה, אני לא מתערב. שבאים פסח שני, משה רבנו אומר, חבר'ה, עמדו וישמע, אני פה עומד, אני שומע, אני פה מעביר, אני פה כאן, אני. שבאו בנות צלופחד, ישר העביר את זה למעלה. ויעבר משה משפטן, הביא לברור לו, רגע, שנייה, שנייה. למה פה אתה לא באמצע? למה פסח שני היה באמצע וכאן לא? אז כולם מכירים את התירוץ המפורסם, דוד זגון מווילנה, יש בספר חנוכת התורה. מה הנקודה? הנקודה היא, שמה אמרו לו? זה לא קשור לקורח. לא קשור לקורח? כל הכבוד. אתם מאנש, אתם מאנש. היה פעם אחד בא למקווה. אתם יודעים, במקווה יש כל מיני הנחות לאנש. כן, לאנש, כאילו מי שבא למקווה של חסידים, 15 שקל תבילה. בתוך המרק תימנים שערות, 15 שקל תבילה. לאנש, שקל וחצי. כאילו, מה עשרות, כאילו? 15 שקל תבילה, אנש, שקל וחצי. טוב, בא אחד, חזר להיכנס. טוב, אמרו לו, שמע, זה רק לאנש. אמר, טוב, לא, לאנש שחיץ, הבנתי, מי שלא מאנש, כן, חביבי, לא יכול לרחוץ. לא, לאנש שחיץ, לא יכול להתרחץ. בקיצור, מוריי ורבותיי, בנו סופרד, מאנש. שרבנו יכול להגיד, אלה מאנש, אלה מאנש, זה מאנש, אפשר להכניס אותו לעניינים, יאללה, רבונו של עולם, אני יודע שהבנות האלה לא קשורים בכלל לכם, תעשור להם, תן להם,
חל משה רבנו לעזור, הוא לא רצה לעזור, שלא יגידו שלמה הוא רצה לעזור להם, בגלל שיש לו כביכול, הכרת הטוב שאבא שלהם לא היה בקורח, הכל היה נקי אצל משה רבנו, גלט, בלי נגיעות אישיות, הכל גלט, כל ישר, בלי כחל ושרר. כן, מאיר חודש פעם אחת, עם בחור מהישיבה, הוא ישן סיגריה בשבת, ישן סיגריה בשבת. אז הבחור הזה, כבר דיברו עליו, שהעיפו אותו, בא חבר שלו בפנימיה, אמר לו, אתה יודע שהמשגיח הולך להעיף אותך, אמר, אל תדאג, הוא לא יעיף אותי, אני נשאר בו בישיבה, לדור... הוא ייפטר ואני אהיה פה עוד. נו, איך אתה יודע? אמר, אל תפחד, יהיה בסדר. אל תפחד, הכל יהיה בסדר. טוב, אחרי כמה דקות הוא חזר לחדר, אומר, הכל בסדר, הוא לא סילק אותי, אומר, מה היה? אמר, פשוט מאוד. משגיח קרא לי, ושאל אותי, תגיד לי רגע, אתה יודע שאני מעיף אותך? אמר, כן, אני יודע, שמעתי, שמוע שמעתי. אמר, אתה יודע למה אני מעיף אותך? אמר, בטח שאני יודע. אמר, למה? אומר, כי המשגיח כבר זקן, ומשעמם לו בחיים. פעם היית צעיר, היה לך מה להתעסק. ככה אומר, רבי חודש. פעם היית צעיר, היה לך מה להתעסק. היה אתה מבוגר, נצפה לילדים תמימים. אמר, טוב, טוב, טוב. חזור לישיבה, בסדר, קיבלתי את המוסר, חזור. מה פשט? שאלו את המשגיח, מה פשט? זה אמר, בהתחלה שרציתי לסלק אותו, זה היה בגלל האישון בשבת. אבל עכשיו, אם הייתם יוצא מהישיבה, היה פה גם טענה, אתה מסתלבט עלי זקן? אני אראה לך מה זה זקן. סע, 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 תחפף, אחי, תחפף. סע. רבותיי, רבותיי היקרים, הוא לא עשה את זה, למה? נגיע? אולי יש לי איזה בזה נגיע? אולי זה משהו כזה שיער בישיבה. הוא מאשר בשבת, שיאשר עד מחר, שיאשר. העיקר שלא תהיה לנגיעה ואני לא אהיה בחור על מה? אבל שהוא עשה איזה משהו שנגע בכבוד שלי, כמה זה אמיתי לבודאי, כמה זה אמיתי, כמה זה נכון, כמה זה נכון. נאמרת לכם פעם מה ההבדל למשגיח אשכנזי שמעיף בחור, למשגיח ספרדי שמעיף בחור. משגיח ספרדי יש לו לב, גם לאשכנזי יש לב, פשוט זה בצד. הוא מכניס אותו מתי שצריך, אתה יודע. הלאה, אמרתי לכם, משגיח לא יכול להיות משגיח, אמר לי פעם אחד המשגיחים הגדולים, רק כשאתה שומע שזוג הורים בוכים שעתיים ועדיין אתה בדעתך, אז אתה הוכשרת להיות משגיח. כשאתה שומע את האמא בוכה ואת האבא בוכה ואת הסבא נפטר, ואף על פי כן השקוף אותו יראות לנצח. מה, כל אחד שיפטר אני אקבל את הבן שלו עכשיו, לא באמת, מה, זה יכול להיות? בקיצור, מה שלא יהיה, אז המשגיח הספרדי, שמעיף בחור, הלב שלו אחרי נתגלבה, ביידיש, כאילו נקרא לו הלב, כואב לו הלב. אז הוא אומר, אך, מגיע לו, אבל רק שאני לא אקבל גיהנום בגללו. המשגיח האשכנזי אומר, איי, איזה גן עדן יהיה לי שסילקתי אותנו ולעזר, איזה גן עדן. איזה גן עדן, אני אתענג על הדם שלו למעלה, זה תענוג, השתמש כבר, זה ההבדל. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים, השאלה מי חי בסוף ומי נפטר. אבל ברעיון הכללי והפשוט, רבותיי, קנאה, ענווה זה אש, יותר כמו משה רבנו, איזה ענוותן, יואו, איזה דרגות, איזה דרגות, איזה קדושה, איזו ענווה, משה רבנו אש. מי דרגיס הרבותיי? אנחנו רואים גם אנשים קנאים. וכל זה עושה הקדמה לפנחס, כן? כל זה הקדמה, כידוע לכם. כל זה הקדמה. פנחס, רבותיי, הגננת מציירת אותו כמו רוקי. אתה יודע, הגננת מחר בבוקר באה לגנים, אתה יודע, באה הגננת ככה עם ה... טון, טון, טון. טינן, טינן, טן, זאת הגננת עם הפעה. You against you, that I... I is a tiger! וואו, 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 מחר, אתה יודע, כל אחד דעת, בפרט בגן החילוני, כן, אני שהייתי בלונגה. כשהייתי בגן, הייתה לי גננת שושי, עליה שלום. נפטרה מסתומה, כשהייתי קטן, הייתה בת 80, על רצת, מסתומה עכשיו כבר מצב שקל. נפטרה לבית עולמה בטח, עליה הנבוט. כן, קיצור, היא הייתה בת 80, מנגנת בקורדיון כמו ארבע שנים. לא נגמר לה כוח, איך לא עפו לה ידיים, זקנה על רצת. וגיצו רבותיי, אז היא סיפרה לנו פעם על שמשון. שמשון! עם שרשרת חי, גורמט, ברמודה, ברמודה תקלין, אתה יודע משהו רציני של הוואי, דבר. מישהו ראה את לילה? השם ישמור ויציל, ריבונו של עולם. וואי, אחרי זה הסתכלתי בגמרא, הסוטה, שהוא בכלל היה נכה, היה לו כתפיים, כתוב בגמרא, היה לו כתפיים 30 אמה. השתבח שמולד. זה באמת כנפיים, זה באמת משהו רציני, כן. 30 אמה, זה משהו רציני, אבל די, 30 אמה, וואו, איזה כוח, איזה כוח. לפני יומיים הייתי במקווה, נכנס חסיד, רבותיי. להערכתי 230 קילו. אתה רואה איך המים עלו לקראתו, זה היה בלי פלאים, כן.
איך הוא נכנס? הוא אומר לה, אומר לה, בלן, הוא חמיים פה, זה מבעבע, אתה לא מבעבע, ומשהו לאחר, משהו אחד, זה מבעבע. לא תקחו לאדום, והמים עולים, אתה יודע, אני לא נשאר, אני לא נשאר בעים שיער, אחרי זה הביאו מילות לא בחזרה. הוא עושה את כל המים, אחי. זה בעיה של, זה נקרא שמה. זה נקרא, זוכלים, זוכלים, ביי. טוב, בקיצור, מוראי ורבני פי, אשרים ישראל, זה יש עניין, אבל שאתה אומר כמה שיותר קילוגרם יהודי בעולם. יש עניין, עוד קודיר, עוד קרטופל, עוד קרטופל, עוד אחד, עוד אחד, מוכר. שירה על המוראי ורבני, מה שלא יהיה, שימו לב טוב, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה. אז בקיצור, אנחנו מתחילים, רבותיי, אנחנו מתחילים, אחרי ההקדמה הזאת, מה עושים? קינת השם הוא ענווה. לכאורה, הדור שלנו נקד בענווה, אנשים לא תוקפים היום, די, מספיק, די, זה היום דור של שמה, אחי. בוא, בוא. בוא איתנו, יבש אצלנו, ויש אצלנו מקום, בוא, אתה יודע, נמצא במקום של בעלי תשובה, אני מגיע להרבה מדרשיות. אתה שומע את החבר'ה לומדים גמרא לפני שאתה מגיע לדרשה, שומע אתם לומדים, באמא שלי הרמב״ם יצא על רשי הכי לא רואה בעיניים. אני אומר לך, פני יהושע יצא גבר הוא קריש, לא רואה בעיניים, איך הוא מוריד את הטוסות, כל קושי של רשי מביא לו חביבי, באורגינל, באוסול, לא רואה בעיניים, אבל פני יהושע הזה יש לו פנים אחי. מזיק לי ממנו, תשמע, אני מכבד את זה, זה לא מובן מהם. יש עליו. שומע את הקטעים של הבעלי תשובה, אתה נגנב, אני פעם דרשתי אצל בעלי תשובה, אחד בצביע אמר לי, רבנו, באמא שלך זה ככה. אבל כן, אני לא יודע אם אמא שלי מסכימה לעבור, כן, מסתום אלו, כן, אבל ברעיון הכללי זה ככה, כי ככה צריך להיות, תניח שיהיה לאמא שלי, כן, פעם הפעם, אם אמא שלך, אני אגיד, אני לא נעים שהרב יגיד לו, כאילו, מזדמנות. רבותיי, שים פה הסבר, צד אחד, קרבה, מקרבים, מקרבים, מי דרגיסה? כתוב בגמרא, שלא מלמדים תלמיד שלא הגון. תלמיד שלא הגון, לא מלמדים אותו. חב"ד, מניחים תפילין, פעול אותי חב"ד נגיחה צדיק, בתחנה מרכזית. הוא אומר, שמע, מותר לי להניח תפילין לכל מי שבא, גם אדם שלא רואה אותו מלא בעבירות, ואתה מפדע עליך, אתה חב"ד לי כתב, מה קרה לך? אתה לכולם מניחים. הייתי במוסדות ביפו, בישיבה, כאילו בתיכון, היה לנו שם אחד, אחמד, אחמד, שרת. יום אחד אני עובר שדרות ירושלים, לא רואה את אחמד מניח תפילין. חב"ד לי כניח לו, אחמד הזה נראה כמו עורך דין כזה, זה נראה כמו ג'ינ אמרתי לו, אחמד, שווה, אתה אומר לי, אני כבר 25 שנה פה. ואתה משרכי ישראל, ישמעאל, כל הכבוד, כל הכבוד. והחבדתי מבסוט, בכלל לא יודע איזה ערבי. 25 שנה מוניח לערבי. בסדר. לא הביא את אבן בישמעאל גם, כן, כן, זה גם חסק. זה טוב, אשרים, באמת אשרים ישראל, מניחים לכולם, זה הוראה, זה הוראה. שדה התעופה אתה מגיע, מניחים גם בלילה תפילים. פסק של רמוש שפיים, כן, לא צוחק. מניחים בלילה, אתה רואה אנשים תפילים בלילה, מניחים. בשדה התעופה, רק בשדה התעופה הולכים. רבותיי, הם מקרבים או לא? בטח הם מקרבים, בטח. אני פעם הייתי בשיעור רבותיי, רמת גן. כולם חילונים, עכשיו חילונים אני לא מדבר על אייפונים. זה צחוק. כאילו עכשיו תבוא לתיאטרון, נדבר נגד המסך. זה צחוק כאילו. חילונים, מה אתה רוצה מהם? אז לא, פתאום שם לי פתק, הרב תפגיז, הרב. את מי? את מי? זה גם מסוכן, כל אחד קעקועים וזה, מסוכן, אני בחור עדין. זה מסוכן! רבותיי, התחלתי לדבר, אמרתי, יאללה, מה שיהיה, נו, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים ודים שבדורנו, לכל המסכים אשר בארץ, אמא, התחלתי לדבר, טק, טק, פתאום בא אחד, רבותיי, קם אליי. גופייה, שושרת חי, פה צומח, בראש דומם. אמרתי, מה אתה מדבר רבנו? אמרתי, על המכשיר. אמרתי, זה מכתיא אותי, הדבר הזה ולזה, זה מכתיא אותי. רבותיי, לא זוכר, תפסת המכשיר עם הידיים, פאח! מי שברך בבתי קדושים מדורים מברך את מוריס בן קרנף פחד קרבים פחד קרבים אז מפחיד מקרבים או לא? בטח מקרבים בטח מקרבים מה השאלה? בטח מקרבים אתמול הייתי וואו איפה אתמול הייתי בהרצליה אתמול הזמינו את יהודי בהרצליה להרצאה נפטר אבא שלו יהודי מתוק רפי, רפי בטח אתה מכיר אותה שלו, רפי יהודי, סליחה, נזמין את הרב אלבז, נזמין את הרב הרבי שזה, שבתי לה, הרב אלבז שמע אותי חצי שעה, אומר לי, הרב קלאס, מתוק מדבש, משקיע עדרים, איך אתה מעביר את המסר של מורנו ורבנו, עם מי לידי בדי הודה. כל מילה, כל מילה, איזה, רבותיי, אני זוכר את מרן, פה, פה,
ברצליה, לא ברצליה, ברצליה. ברצליה. והיום, ואז הוא מענה. יש לו רגל עם העיניים, רגל עם העיניים. היום. היום. הרצליה פורחת. אני רואה יונים. אני רואה פורחים בעבידה. רבותיי, הרב אלבז דיבר והוא סיפר, וואי, הוא סיפר לבנים. סיפר על מרן הרב עובדיה. סיפר על מרן הרב עובדיה. מה שפעם אחת הזמין אותו לרב אלבז, דבר בפריז. והרבה זמן לא רוצה לנסוע לחוץ הארץ. למה? הוא אומר, יש ראשי ישיבות כבר גרים בחוץ הארץ. או שעושים מגביות, הוא כבר בא לבקר בארץ. תמיד, כל הזמן, ברוך השם, כל הזמן, הישיבה בצרות, והוא, אתה יודע, והוא בג'קוזי. תמיד, כאילו, לא נעים שהישיבה כאילו בצרות, והוא כאילו, לא נעים. טוב, אז בקיצור, חס וחלילה, כן, לא כל הראשי ישיבות, גם לא כל הראשי ישיבות, כן, אבל לא כולם. טוב, בקיצור, הוא מספר מרן ורבותיי, זה פלא פלאים. איך הרב עובדיה הוא מספר? בא אליו, מה לא, רבי ראובן, לך לפריז. מה אמרתי למונן? מונן רוצה ללמוד, אני רוצה ללמוד. תורה. יש לי שיעורים לכל ירושלים. מרן אמר, לך. אמרתי, מרן, אני לא יכול. הרב עובדיה אמר, אתה לא הולך, אני הולך. אמרתי, מרן הגיע לפריז. חיפדו אותו. באהבה. זה מרן. אולי רבותיי. הוא סיפר פה, התרגשות רבותיי, הוא סיפר על הרב עובדיה רבותיי, רב אלבז ירד לפריז, מרן, הולך לפריז, הולך. פעם אחת הוא סיפר, הייתי באילת, היה 15 איש, 30 איש. עובדיה אמר, תביא, אבל פעם באה אני בא איתך לאילת. אומר, פיצצו איזה אולם שם, והגיע מרן לאילת. רבותיי, זו עוצמה אדירה, עוצמה שאי אפשר לשאר ולתאר. כמה צריכים לקרב יהודים? כמה צריכים לקרב יהודים? אז הרב אלבז אומר, היום, מה קורה היום? הוא אומר, היום יש איזה הרבה ראשי ישיבות והרבה כאלה של קירוב, ישיבי קירוב, סמינרים. הוא סיפר להרצליה, שיש אחד בהרצליה, שלוקח את הבת שלו, כל הזמן שיש אחד בהרצליה, סליחה, שלוקח את התלמידה אחת לסמינר שלה. עכשיו, אז הוא אומר לה, הוא שם אותה בתחנה שהיא תיסע לסמינר. יום אחד הם באו לתחנה, להחזיר אותם לסמינר, ואמרו איזה אדם ככה, ככה גדול, גליליות בידיים, קוביות בבטר. יפחדו להוריד אותה, שבא, אומר, בן אדם מפחיד, איך תדע? בן אדם מפחיד, אז אמרו, טוב, אנחנו נחכה איתך עד שאבא שלך הגיע. אז היא אומרת לו, זה אבא שלי. זה אבא שלי. זאת אומרת, לא משנה מי, הבנים, וואו, זאת אומרת, תראה איזה קירוב ישר. אבא נראה, שתבר שמולד, ולכזים על כזם, והילדה חנה למשימת השבת עם שפה, ואיזה פילה בלעים. זאת אומרת, זה קירוב. וגם מצד שני, מה זה קירוב? מה זה קייר? זה ראש ומראש, זה חלשה וזה שיקצה וטריקצה ומלח מים. מי דרגיס זה? זה יהודי קדוש, אחי. יש לו נשמה קדושה שנולדה בערב שבת בין השמשות עם השקדיה ופי האתון. מה עושים רבי ישראל? מה עושים רבותיי? מה עושים? חרבדר? גדגד את גדנו? או שלא בנועם רבותיי, זו השאלה. בא פלחס וישב את הכל. בא פלחס וישב את הכל, רבותיי. וזה פילי פלאים. פלחס מגיע, וסליחה, לפני שאני מלא, עוד נקודה בהקדמה, עוד נקודה בהקדמה, קלייץ'. לצערנו הרב, יש שם הרבה ילדים שעוזבים את חיק אביהם. והרב שטיינמן אומר, זה לא קשור היום להורים. היום יש רחוב, אתה יכול לקדל ילד ביראת שמיים, בדידושה וטהורה. החממה הייתה על הבבא סאלי. יצא לך בסוף הבבא מקלמנטינה. תספור את חתומה, חדום מלטה וזיקית, יש לו איזה קוקו מאחורה. בא לך ככה, חביבי, אבא, דבר איתי נקי, אבא. אתה לא יתפך עליך, אבא. אל תחזיר אותי לג'נון, אתה בא. עכשיו אבא בא על תשובה, אתה יודע, אבא עושה אבא שהוא מת. מת! סקלה, שרפני, מת! אבא מחזיק את זה, לא יקדם בזוזה. זה תותפות בין עין ריחו. רוצה להרוג אותו. רוצה להרוג אותו. בא אליי פעם אבא, שהבן שלו נפל, ואמר לי, אני מתפלל על הבן שלי שימות. שלא יודע מצוות. למה? עדיף שימות, שימות זכאי ולא חייב. הרי הוא הולך לעשות אותו וירס. שימות זכאי ולא חייב. האמת, שמסתכלים על זה מבחינה תורנית, יש בזה משהו חס וחלילה. אני, יש לי קרוב משפחה שהיה בכלא, בארצות הברית. התקשרתי לרב חיים רב יום שישי זה היה. הוא ביקש עזרה, ביקש משהו.
אני הייתי בחור צעיר, אברך צעיר. אמרתי לרב, הרב, מה עושים? אמרתי לי, ליאור, נשמע, ליאור, תגיד לי, הוא דתי, הוא דתי. אמרתי לו, משה, שיר בפנים, מה זה? בחור דברות, ארבע קירות, שיביתי, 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 וואי! בגלל הסתגור, וואי! בכלא, אין עברות. בקוק, כנראה. אין עברות. בחוץ, בן אדם יוצא, הולך לכותל, להגיד הלל, ומצטלם עם לילך. אתה מבין מה קורה פה? עדיף שישאר בכלא. עדיף שישאר בכלא. בעל, תפילות, זקן, כיפה זה, חבל על עצמם. עדיף שישאר. מפעם אחת הייתי שם. הגעתי לשם, הורידו לי את המקבץ, לבדוק שלא הבאתי משלוח מנות. חליפה, אמרתי לכם, אמרתי לזה שהביא אותי, הבאת אותי בתור רב, אני מרגיש בציל, רק חסר לי ברמודה, חסה כבר משרוקית, חבר'ה יצאו מהמים, אתה יודע. נכנסתי לשם, רבותיי, היה שם איזה אחד האסירים, הוא נתן לי חיבוק, רבותיי, אני אומר לכם, עד היום אין לי אוויר מהחיבוק. מה, זה אחד עבריין כבד כנראה, מה אתה, ראיתי, עושים לו כבוד, הייתי כולם רועדים ממנו. רבותיי, חיבוק, סיים את החיבוק, הביא לי לשיקה, רבותיי, שתי לחיים. עד עכשיו שאני לועס בצד שמאל, אני לא מרגיש בצד ימין. אתה יודע, זה נשיקה עם נגיעות נגיחה. אתה יודע, אתה יודע, קצת מוקרם, מוקרם, מה שנקרא. אתה יודע, אתה מקבל, אתה מגיע. איזה פחד, איזה פחד, אתה יודע. אבל מה, אחד כזה בחוץ, שיהיה משמור ויסיד, אתה מבין? כל יום קורבנות על המעלה. כל יום, שולח את השלח, כל יום. טעם, בנים ככה, לוקח כולם, מה שלא. כמובן, נכנס לכלא. עד לאט מכיר את הסידור. יאללה, גבורי עולם, תאמין לי, רק אתה יכול עליי כפרה עליך, רק אתה, יש להם תקטעים, רק אתה, מי יכול לעצור אותי בלעדיך, מלך, אין לו, מלבד, כפרה עליך, מלך, כל הארץ גבור, אתה הוא המלך ואני גם בשכונה, ככה, אתה המלך, אני גם, המלך, שבת המלך, רבותיי, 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 גם אתן אפשר לקרב, קיצור, אמר לי, האבא הזה, שהבן שלי ימות, ככה הוא אמר לי, וימות זכאי, הוא אמר לי יותר מזה, הוא אומר, אני עושה 40 יום תיקון הכללי לפתיחת בני. עכשיו הוא שומר, שוכנה אפר, הוא ראש, הוא בפרט. שם ישמור. אני לא ידעתי איך לאכול את זה, כי מצד אחד הגמרא אומרת, בסנהדרין שם, לגבי 10 מורה, ימות זכאי, לימות חייל. כיוון שאכל, פרטימטר בשר, לא גיאי, אמרה תורה, ימות זכאי. קיצור, ימות זכאי ולא חייב. פתאום ראיתי סיפור מרב שטיימן שהגיע אליו אבא ואמר לו, כבוד הרב, אני מתפלל על הבן שלי שימות. אמר לו, רב שטיימן, הבן שלך הוא לא היחיד שנפל. למה אתה לא מתפלל על כל החילונים שימותו ועל כל אלה שנפלו בישיבות? אלא מה? כואב לך הלב על הגיא ושלך? זה אבק רצח מה שאתה עושה. זה אבק רציף. אדם בא הביתה, אשתו לא צנועה. פתאום הוא נהיה חביבי. רבשו עליו משפט רור. רוצה לראות כמו בחורה? עד בשישים היא מכוערת. לקחתי את הפצצה, אתה היום נראית אחרי הפצצה. מה זה? צועק על אשתו, אש, אש. הבא הביתה חביבי, אש. עכשיו הרב גלזר אמר שאת קליפה. עכשיו שם למדנו עליך בשיעור בזוהר. עכשיו למדנו, גם שמעתי בדרך זוהר הרגוע ואמר שאת קליפה. שתי זוהר נגדך, אחותי. שתי זוהר מפורשים. וואי, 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 פולטות. אין, עכשיו אתם קשה לשמוע, תרגיע, מה אתה ככה מהיר בבית? הרב, מה זאת אומרת, הרב? ככה בבית שלי לא יהיה. אבא שלי לימד אותי קדושה, זה חד וחלק. קדושה ותאירה. שתינו זה פס. למה אתה פוגם בעיניים? זה עוד עניין. קדושה ותאירה, קדושה ותאירה. הוא אומר, מה, קדושה ותאירה באמת. וואי, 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 וואי. וואי, ורבותיי, האמת, באמת פה זה משהו קצת נגיע, למה? למה, באמת, בעל בא הביתה, בורא אשתו. ואני מקבל הרבה הרבה סיפורים כאלה. הוא צדיק, יש לו זקן, שטבח שמולד עליהם קסקסים, משהו גדול כזה ענק. הוא הולך עם חליפה ומקבד, לא רואים אותו ברוב זקן, אתה יודע, בספירת דומר צריך קוד, לבדוק את העיניים. והיא מאחוריו, בני מעקבים. אתה יודע, בואו תכנן מתי נופלת. רק תכנן מתי נופלת. טוב, באים לרב, מה הרב אומר?
מה אני אומר? נכון שזה לא טוב לצנוע, אבל עזב אותך, מה אתה עכשיו נהיית עכשיו? כל רוב הרבנים יגידו, שמע, אתה נהיית עכשיו הצדיק של הדור, עזב אותך שטיות. נהיית הרב שולם שדרון, הרב שולם שדרון היה אש. פעם הגיע איזה אישה אחת הרב שולם שדרון. אמר לו, הרב, נהיית חילונית, הרב, אני יכולה ברכה? אמר לו, ברכה והסלחה. אמר לו, נוהגים שהמברך מניח את ידיו על המתברך, סלש, מתברכת. קיצור, רוצה שישים עליה די. רוצה עוד כתבה. אמר לה, שולם שדרון, תגידי, היא מבין שלא מבינה. תגידי, את מדליקה נרות שבת? היא אומרת, רק בכיפור. תגידי רגע, כשאת מדליקה נרות בכיפור, מה את עושה? אני שם את הידיים על הנרות מלמעלה. אומר, למה לא תעשי לי זה בתוך הנרות? אמר לה, כי זה אש. אמר לה, גם זה אש. שים את הידיים עלייך, זה אש. היא ברחה, מה הפחד? אש, אש. הזמינה לך באש. באש, עבר באש. שולם שדרון היה גם גדול בהלוכה, גדול בהלכה, גם בש"ס היה בקי גדול, וגם במוסר, קיצור, מזכיר מו. ויש אורות, אורות! אני חוזר שוב, רבותיי. בעל בעל הבית, אשתו השם ישמור ויציל. השם ישמור ויציל. עכשיו הוא בא בשבת באורות. בא באורות, כורך סוריף, אוי מי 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 רחמי חומי יסגוי ללים. היא מתאפרת. בשבת. חילול שבת. חילול שבת. צועק. בסדר, אתה צודק. אבל השאלה מאיפה זה מגיע? יש גברה שכבר מספרת על הכהנים שהם הרגו מישהו שנגע שם במקדש. זה גברה שם דנה. האם הם נגעו בכלים, מתאימו את הכלים. אומרת הגימור, שפיכיוס דומים הוא דזול או טהרת כלים הוא דחמירה. גם שהכהנים עשו את זה כביכול לשם שמיים, האם הם הרגו את אותם האנשים שהגיעו בגלל שאצלם מזולזל העניין ששפיכו דמים או שלא? קדוש אצלם הטהרת כלים. זאת אומרת, כל פעולה, שאלה מאיפה היא מגיעה. למה נשארה את הצועק ואנשים ברחוב לא? מה קרה? מה, זה אשתך נהיית פתאום עכשיו משגיח? נהיית עכשיו משפיע? בא, צועק, נותן דרשות? למה? גם ברחוב, תשמע, ברחוב אין לי השפעה, תעשו, אין בעיה, קיבלתי, אני מסכים, כמובן, לא רוצה עכשיו אנשים ישתגעו לי ברחוב, ילכו עכשיו יצאו כל האנשים. סיפרתי לכם שיש פה איזה אחד, הוא בירושלים, מדי פעם מגיע לבני ברק. הוא רואה אישה עם פעם על הפי, שרבי נחמן נשרוף אותך. פעם הגיע, זה בירושלים, פחות מאוד, הגיע פעם לבני ברק, הוא לא הספיקו, פי, נגמר לרוק, פי, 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 נגמר לרוק. נגמר לרוק. רבי ישראל, שימו לב טוב. עכשיו, יש בחינה, שהבחינה הזאת לדעתי, עכשיו, קיצור, שאלה ברורה, שאלה ברורה, מה עושים היום? קנאה, הנה עכשיו נקרא דוד פנחס השבוע, נכון? קנאה אש, ויקום מתוך עדה, ויקום מתוך עדה, הוא לא רב ולא שום דבר, מתוך העדה הוא קם. פנחס ואליהו, גדל ונתעלה, קיבל כהונה, תחת אשר קינא אלוקיו, ויכפר על בני ישראל. וואי, קיבל את הדרגות שלו בזכות הקינה. ויקום מתוך עדה. זה לא הייתה סתם קינה. לא הייתה סתם קינה. תסתכלו בקדוש הסלוי, בדיד שם רבה. הוא אומר, בקנו את קינתי בתוכם, הקינה שלא נתנה להם חשק להיות קנתים, לקנאים. בקנו את קינתי בתוכם. פנחס הצליח להכניס להם קנאות, אומר הברדיד שם רבה. בקנאות בתוכם, הוא שהיה קנאי להשם, זה היה אש. זה כמו שאתה רואה אחד בקי בשס, בא לך, כשאתה הולך הביתה, מתחיל ללמוד מראה. למה? וואו, נראה את הבן אדם שולט. פנחס החזיר את כולם הביתה אש. אז רבותיי, מה תגיד? שאלתי אותך, למה אני אשתך את הצורק ובחוץ לא? מה תגיד, לא נעים? לא נעים, אני מסכים איתך. אבל כואב לך, כואב לך שבחוץ לא צנועות כמו שכואב לך שאשתך לא צנועה. תשמע הרב, זה הבית שלי. תגיד לי רגע, מה כואב לך? כואב לך שלי או הבית? זו השאלה. וכאן למה יש לי נכנסים פה להקדמה, רבי ישראל, שימו לב טוב. היום אנחנו נלמד בסייעתא דשמיא, אני מקווה מאוד שנצליח להעביר את המסר ישר ברורות ברכה יעזור. מה תכלס העבודה שלנו היום בימינו? כי היום אנחנו מתבוללים. מה אתם מתבוללים? מבלבולים. תראה את זה, הולך בדרך הזו, וזה בכלל אף באוויר. זה מדבר נגד זה, זה מדבר... אני יושב במעדה של התקשורת, רבותיי. גם בתוך הרבנים שהם נגד הטכנולוגיה יש 21 דעות. זה מדבר איתך, תעשה חסים על האינטרנט, זה אומר, תוציא את המחשבים מהבית, מחשבים. זה אומר גם מחשב כיס, אל תשים. שמא יפול במחשב נייד. זה אומר גם אל תשים מחשב כיס, במחשב, אפילו לא מחשב בטלפון, מחשב כיס, בחשבל. אפילו לא בשעון. שמא יבוא לענוד.
מחשב נייד על היד. הנה כאילו מחשב נייד על היד. עכשיו, וכולם אש, וכל אחד יש לו רעיון. אנחנו אומר הבר על הרד על תרת הקודש, כל מי שיש לו מה להעיר עליי, יכול להעיר עליי. ויכול להביא פלפול, בדיוק מה שאמרתי, יכול להגיד הפוך. זה התורה שלנו. כל אחד יכול לקחת את הדרך שלו ולהפוך את השני. אני יכול להוכיח לכם עכשיו שעכשיו כל הבחורי ישיבה צריכים לצאת לעשות חסד כל יום. ואני יכול להוכיח לכם עכשיו שכל הבעלי חסד יכולים להיכנס את הכולל ולא קורה כלום. כעזור את החסד, להיכנס את הכולל. ויש לי דרשות גם על זה וגם על זה. ולא העד ולא המקום להאריך. אני יכול עכשיו להגיד לכל הנשים שעובדות, לשבת בבית, תהיה קרית בית, אמונה. וכל הנשים שיושבות בבית, בבייסאי, צי לעבוד, יבטאטה. תעזרי לבעלך. ומשתם יש לי דרשה לכאן ודרשה לכאן. אני עובד לפי הרצאות. משהו מבקשים, אני נותן. מה האמת? מה האמת? מה האמת? זה כמו שגפני. הלך לשמאל, אמר להם, היי רבי ישראל, אתם יודעים, החרדים קשורים לשמאל יותר, כי השמאל הם נאורים. הם לומדים פקולטות וגימנסיות למדעי הקפקף. והם לומדים אקדמיה, והחרדים לומדים בעיון, אז המוח החרדי והמוח השמאלני מתחבר. אחרי זה הוא הלך לימין. רבי סי, חרדים הימין. על מי אתה עובד? אמרת עם השמאל? עבדתי עליהם. עבדתי עליהם משמאל. עבדתי עליהם משמאל. כשאני בא לשמאל, אני יכול להגיד רבי סי מניין, פה אני יכול להגיד מניין, יש לי 50 איש בימין. כולם מסורתיים. כפיים. מה האמת? כל אמת, הוא פוליטיקאי. הוא יודע לעבוד. יודע לעבוד, כמו עורך דין. שאלה עורך דין, כמה את אחד ועוד אחד? הוא שואל לך כמה אתה רוצה שזה יהיה. כמה אתה רוצה, אני אגיד, כמה אתה רוצה יהיה אחד ועוד אחד? עדיין זה מבקש, זה הכל. רק למבקש, לא יותר מזה. מוריי ורבותיי, אז מה האמת? קנאים, ענבטנים, מקרבים. עזוב אותך מקרבים, יש כאלה לעזוב אותי, מה זה קירוב? מה זה קירוב? שבני ברק תהיה בני ברק. כשאתה לומד תורה בבני ברק, אז בפריז יהודי מבריך שהכל נהיה בדברו. על מסווית, לא משנה. יצא את החובה. כל זה אום על התאיר. וחשק השתאיר. והגיע השתאיר. כל הפנים שלך מים. זה נקרא שיחה שוטפת. שטפת את הפנים. והוא צודק. בסוד זלנד אומר שאתה לומד תורה כאן, ובגדל פיזה יהודי שומר שבת. וזורק את הגויה שלו, זורק את ג'ניה. מי דרגיסה הרבה, אומר, מה זה? מה אתה פוללה? לך זקת הרבים. לך זקת הרבים. תפוק בדלתות. אפשר ללמוד כמה דקות יהדות, כן. שמע, אחי. אתה יהודי, כן. את יהודיה, יש לו, כן. למה בגדים שלך פחות מכזית? כמה דקות יהדות. עכשיו ללמד על כזית וקבצה. ואז מתחיל לפרק אותם בעדות, ביפה, ביפה, ביפה. יצאו מוריי ורבותיי, העניין הוא שאנחנו צריכים לצפות את הדרך האמצעית. מה זאת אומרת? צריך להיות קנאים אש, פנחס, והתורה משבחת, מי דרגיסה? תמאני אש בדור, אומר רבי עקיבא, תמאני אש בדור שלי מי שיודע להוכיח. מי דרגיסה? סליחה רגע, אבל פנחס הוא גם, הוא היה בתוך ידם, משה רבנו שותק, פנחס גם. יש פה משהו שצריכים ללמוד אותו. יש כאן סוגיה רבי ישראל שכל אחד מאיתנו חייב ללמוד אותה וללמוד אותה לאט לאט. בסייעתא דשמיא בזמן שיש לנו. משה רבנו רבותיי מגיע ורואה את המחזה הנורא והיום, זמרי בן סלו וקוזבי בצור. שים בלגן. וכל העם בוכים. מה זאת נפלה בחלקנו? עכשיו כולם רוצים לעשות משהו, נשתכחה ממלאכה, עכשיו כל הראשי ישיב עשו עצרת. שיר המלואיס. ממה בוקים, כל שיחה מוינו בבוי. עוד יותר בחור. טוב, ברסלב אמרו, עזוב אותך שתי עוד אחי. כל בלבונים. בוא נוסע עבר, עזוב אותך, זה בחינה. זה בחינה. טוב. חבד גם, סיל שלהם, אני חיות שבילים בינתיים לאנשים. טוב. המזרוך נגיב, מה, יש איזה בעיה? כן, עבירה, בסדר. הוא אנוס. יש לו קשיים ליברליים, אינטגרליים, אינדיבידואליים, אינפנטיליים. הוא כאן לפי הבחינה שלו. היה שם גם בוחרים.
טוב, הוא יש בלגן. בסדר, אי אפשר ככה לשבת בינתיים. משהו לאכול. כבר שנכנסו לאכול, שכחו לגמרי מכל המחזה הנורא והיום. עד עכשיו הם שם. חזק, זה טעים ככה, זה עליק, טוב, חזק, חזק, טוב, זה טוב, זה חזק, זה לוקח שום זה בבוקר, אתה אוכל שלוש שום, רופא מת, אתה חי. אל תבחיר, זה עליק, אל תבחיר. אוכל שום זה חזק. הייתי חתם, הייתי את זה למשפחה של אשתי, יש לה דוד אחד בוכרי. הוא הביא לי שום לאכול ככה, כזה גודל, שום. זה גדל בבוכרה, השום הזה. הרמיהו עם צנצנת המן, בצד שם שם צנצנת של שום. אמר לי, זה אתה אוכל, זה מבטיח לך, לא חולה בחיים. מהפחד עד היום לא הייתי חולה, מהפחד, אני פוחד להיות חולה. לא חולה בחיים, אתה יודע, לא חולה בחיים. עם הריח של השום, הוא קטן לי את כל המחלות. סבר שמולד. זה מזכיר שהיה זה אחד חור שיבח, עזרה אחת מצי מנער מתוקה מדבר שהייתה לה בעיה אחת שבבוקר הייתה אוכלת ארבע בצלים בצהריים חמש שומים ובערב עוד שבע בצלים היא הייתה קם בבוקר בוקר דו עד יעלה מנערץ וישקע את הגן איך שהייתה כאן היה יורד גשם תחזית בזג האוויר לפי איפה שהיא נמצאת באטלס היא הייתה מצי מנער מתוקה מדבר שם על ריח רשם ישמור ויציל דרקולה בלגן היה איזה שטחן אחד, אמר חבר'ה, יש לי פתרון עדכני. בצע בדימונה בחור ישיבה שגר ליד הכור האטומי. גר ליד הכור האטומי, ושם הוא איבד את חוש הריח. אומר, היא מריחה בן פורת יוסף, משהו מיוחד, והוא השתבר שמולעת, לא מריח. זה על זה נאמר, חסד ואמת נפגשו, שום ובצל נשקו. נכנסו לפגישה אחרי 20 דקות, הבחור יוצא. אין הוא איך? אומר, נפלא, אני כולי מתרגש. מתחילת הפגישה אני רק בוכה, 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 בוכה. מהבצל, הוא רק בוכה! בוכה, בוכה. היי, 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 רמיסה. אני השמנתי. אשתי קנתה לי הליכון. למה? שאני הולך בגלל דרצוג בצהריים, הייתי הולך, עוצרים אותי כל הזמן. וכל מיני שאתם מכירים את הרבנים האלה, עוצרים אותי, אתם יודעים מה זה רבנים, אתה יודע, כל זה שואל אותי על הגונות, יש לי חושב מישהו, אתה מכיר את הרבנים האלה, בינתיים עושה פרסומת לעצמו. זה מזמין לי להרצאה עד 4 לפנות בוקר, נו מה אני יכול לעשות, אני עד 4 בהרצאות, וטלפון להזמונות. הוא עושה לך פרסומת, תפקיד ההרצאה, למד אותך. אני לא צריך את הפרסומת, אז זה בעצמה פרסומת, וקיצור להמשיך הלאה. קיצור רבותיי, אשתי אמרה לי, תשמע, לא הכרתי אותך ככה ליר. לא, מקח טעות. שמע, השמנת מה היא, תגעת, מה קרה? מה קרה? נוציא אותך חסיד. לא מקבלים אותי. הברנצ'ס יש משקל, אתה לא יכול לעלות. פרוד עם 140 קילו. אתה הורס את השינוי משקל. אז לא הוציא אותי עם החסידות. טוב. אז היא קנתה לי הליכון. ואז אני כל צהריים הולך, אז בדרך כלל אני הולך, שומע שירים בדרך כלל. עכשיו שלושה שבועות, שומע את הרב לסרי. אני באמצע עוצר את ההליכון ורק צוחק. רק צוחק, רק צוחק, רק צוחק. הוא סיפר היום, וזה אולי יעזור לנו למסר, שאנחנו מדברים היום קנאות או לא קנאות, מה עושים וכולי. הוא סיפר היום שהיה פעם איזה יהודי אחד, שבא לרופא. אומר לו, דוקטור, יש לי שלוש מחלות. מחלה אחת, שאין לי טעם באוכל. מחלה שנייה, שקרן, כל הזמן משקר אני, אין מילה אחת בלי שקר, מחלה שלישית, אין לי זיכרון. אמר לו, רך רבע שעה, תעשה סיבוב, שמשמון אותך, שמשמון אותך. אתה עושה סיבוב, ותבוא עוד רבע שעה. טוב, הוא חזר אחרי רבע שעה, הזכירו לו, לבוא אחרי רבע שעה, הוא בא. אמר בינתיים לעוזר של הרופא, רד למטה, היה שם עזים, כך מהגללים של העזים חוץ מכותכם, תצפה אותם בשוקולד של מגדים. שים קצת בושם שיהיה ריח של מגדים גם. הגיע הוא בלי טעם, בלי זיכרון ושקרן. אמר לו, אתה, הכנתי לך את השיקוי, אתה צריך לאכול במכה אחת חמישה כאלה. הוא התחיל אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, פי! זה
שומע? מפי, בצורה של עזים. אבל אתה רואה, הנה, כבר הפיעו אותך. א', חזר לך חוף אדם. ב', אתה כבר לא מסכיר, זה בדיוק צורה של עזים. אבל הוא כן, מה עם הזיכרון? הוא אומר, אתה בחיים לא תשכח אותי. בחיים לא תשכח. מתי? שימו לב טוב. פנחס עשה מעשה, מקנו את גינתי בתוכם. בתוכם. שאתה מה יש לי? זה לא בסדר, זה יש לי פה בגלל. ראשים אותי במוות. במוות ברשלנות. אתה גבינש. אתה מייסן. בסדר, בסדר, אבי זה. פעם לשיפר היגע שלנו, רבותיי, באמת. זה משהו מיוחד במילות. תגע להם בלוויין, תגע להם את התופעה. רואי, רואי, רואי. זה שיפר, תכירו רבותיי. בכל נקודות הלוויין. כל יום חמישי בלילה. עשמת רבע ל-12 בן אדם, נגמר. יום שלישי, יש לכם לוויין? עשו לוויין גם. יום שלישי גם. אבי גם. טוב רבותיי, נמשיך הלאה, שימו לב טוב. בקיצור, פנחס עשה מעשה שלא ישכח לעולם. אנחנו צריכים עכשיו לעמוד על טבעו של המעשה. לעמוד על טבעו של המעשה, שימו לב טוב. לפני שאני מתחיל את השיעור. אנחנו בהקדמה, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? הגיע אליי לפני חודש וחצי, אח עם אחיו. שני אחים בקיצור. דוד שלו. בן שלו, אח שלו. אומר לי, כבוד הרב, אחי פה, הוא עשה תספורת מרינס. הרב, פרק לי אותו. הרב, פרק לי אותו, הרב. אומר, תשמע, באחד על אחד אני לא מפרק. למה? מה אתה נופל לבן אדם? תביא אותו לדרשה. הוא מתפרק מעליו. אם תוכל לשים אותו מולי, בכלל. הוא הביא אותו לדרשה, רבותיי, תל כביר. הייתי בתל כביר, הוא הביא אותו רבותיי. קיצור רבותיי, הבאתי דרשה, שיעור פרטי. שיעור פרטי. הדרשה הייתה, צומי, מה חסר לך? מה חסר לך? חפש צומי? זה צומי. להסביר רבותיי שהעבירה מגיעה מהמסכנות. זה לא מגיע מהמקום. שבאמת אני עכשיו נהנה, הוא לא נהנה בכלל, אלא מר מתלהב. מי זה הסתכל עליי, הנה אני גבר, הנה פעם, ככה הולך, ספורט גדול. זה לא מגיע מהמקום הטהור. אותה קרה גם בקנאה, קנאה, קנאה להשם. ותכף נראה שזה נוגע לנו, כן? כי כל אחד יגיד, תשמע, אז עוד יעשה, מה מדבר איתי על קנאה? מה, אני עכשיו הולך להפגנות? לא, לא מדבר על הפגנות עכשיו. לא מדבר על הפגנות, ולא מדבר עכשיו שאף אחד לא יצעק ברחובות, אף אחד לא יצעק על אשתו ועל הילדים, לא. אני רוצה לחבר את הנקודה הזאת לכל אחד ואחד מאיתנו, שלכל אחד מאיתנו יש עבודה, שנקראת קנאה, קנאה להשם. כאילו קיניתי להשם. קנאה להשם! משה רבנו מגיע רבותיי, המקרה של כוזבי בצור, זרים אצלו. מה עושים? פתאום בא אליו בחס. כולם שחררו את ההלכה, פתאום בא בחס. משה רבנו, כן, פאקן? אני שמעתי מהזמרי עושה בלגן. אני יכול לפוסס אותו? אני יכול להדפיס לו? אומר לו, מה קרה? אומר, אתה לימדתנו רבינו בשיעור של כבודו למדנו. כבודו אני יכול להיות נעל שלך כבודו. נעל של כבודו אני אהיה. סינסנת חמוסים, אני לא יכול לקראת לך. סינסנת חמוסים, ככה אמר לי. אני בשבילך סינסנת חמוסים, מה אומר אני עושה? ככה. קומוי חמוס. מה אתה אומר אני עושה? אמר לו, אמר לו, אמר לו. מה למדתי, מה למדתי לך? אמר, אתה למדת אותי. כל הבועל הרמית, קלעים פוגעים בו. אמר לו, וואו, וואו, אם זה ככה, בוא חבר. קרנפי עמוס. רבותיי, פנחס, פנחס, יש בזה כמה גרסאות בחומשים. יש חומש של בעל התשובה, שפנחס אמר למשבק, תארגן לו אשפוז תל השומר.
מפרשים לפי עניינם, אין זמן עכשיו. קיצור, אחרי זה נעשה לכם את ההצגה. בא פנחס הגמרא בסנהדרין, לקח את החרב, מרים את שתיהם מהמקום, גם כמה ניסים נעשה לפנחס הגמרא שם ספרת. כולם שואלים, משה רבנו ויתר על כזאת מצווה? אני פעם ראיתי את זה בנועם אלימלך, כתבתי בעלון שמי שמוצא מקור ימצא לי את זה. אני פעם ראיתי בנועם אלימלך, או בשם, לא, לא מצא, חיפשתי בנועם אלימלך, לא מצאתי. איך פנחס, איך משה רבנו, שהגמורה במקס דף יוד אומרת, עליו נאמר, אוהב כסף, לא יסבע כסף, זה משה רבנו. אוהב כסף, לא יסבע כסף. זה משה רבנו שאהב את המצוות, איזה תשוקה ואהבה למצוות. משה רבנו, איזה גדלס. אתם יודעים מה זה משה רבנו? סוהבה למצווס. והנה משה רבנו מוריי ורבותיי. מבטר על המצווה, בחבות, עשה אתה, בחבות. משה רבנו. איכשהו שמע שהוא מת, משה רבנו, גם משה שהלך לארץ, לא צריכה להיכנס לארץ, כמו השיר של אני העבד. משה רבנו אמרו לו, אמר לה, אמר לה, השם יתברך, אתה נכנס לארץ, זה עוד הנגמר, עד הארץ. אין בעיה, משה רבנו למחרת, ושילשת את הערים, תיתנו לכם, הרי מקלט, 16-42 ערים, ועוד, יאללה, 6 ערים מקלט. בוא נראה, מה אתה עושה? אומרת לגמורה, אין זמן, אחי, אין זמן, לצפות, לצפות, אלו, מה זה לצפות, אתה מת? אני מת, נקרא מצוות, זריזים, זריזים, אהבת השם יתברך, מראה מסילת ישרים, מעשה הצדיקים כמראה הבזק, הזריזות מראה על אהבה, אש, אש. וואי ורבותיי, פלא פלאים, אי אפשר לשער ולתאר ולבאר איך משה רבנו יכול לוותר על כזאת מצווה. אז יש פסט אחד, אני אתמקד באולי 4 דקות, שתדל שזה יהיה מהר. אמר הנועם אל מלך, כתוב שפנחס רשי אומר, פנחס ראה את המעשה. אמר, רק תסתכלו על הדיוק ברשי. אמר לו, רשי, מה, אתה ראית? אמר לו, כן, ראית? מהר, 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 תעשה אתה. אומר הנועם אלימלך, הוא אמר לפנחס, שנייה, אני לא רוצה לוותר על המצווה הזאת. אבל אתה פגמת בעיניים. איך תעלה לבורא עולם פגם העיניים מה שראית? איך? אתה פגמת בעיניים. אומר הנועם אלימלך, לכן אמר לו, לך עכשיו תדקור אותם, ואז באותו מקום של העבירה אתה תראה את הביזיון ואת השפל, ואז אולי, כולי ואולי זה יתקל לך על פגם העיניים. כך אמר לו. אמר לו, אתה תהיה, דקרנת אני אגר את הילב בפרפן כמה פשעת. אומר, אתה פגמת בעיניים, לך תתקן מיד. מה עכשיו קרנת אני אגר את? כל יהודי הוא ללמעלה, ונפתח את ספר הזיכרונות. אומר אליו יקרא, יש איגרת בשמיים, זה ספר תולדות אדם. איך תעלה למעלה עם פגם העיניים? לך מיד תעקור את זה מיד. זה נפלא ביותר. יש כלי יקר, ובאמת זה יקר. שאומר על כל הפרשה שלנו, משפחת הפלוי, החנוכי. מה זה האי והיוד? זה אומר כלי יקר. מלמד שבן קדושים. מי הקדוש? הגברים והנשים. תרגיש רופי. תסיים את השיחה. לא, לאט לאט, תסיים, אני מכיר לך. לאט לאט. עבודה, נמשיך. מי היה יותר קדוש? הגבר או האישה? כולם היו בשבע ברכות, נכון? יש תבורת שכבר כואב השפתיים להגיד אותו. איש ואישה יש לי זכור שכינה ביניהם. ולמה? ככה. כי ככה מתחשק להם. אבל, האיש יש לו יוד. נכון, מפורש. והאישה יש לה ה. תוציא את ה. תוציא את היוד. מה יהיה? אש אש. שלא יהיה פיסוסים בבית, לכן חשוב שיהיה יוד. וגם ה. שזה וורט. חיזקת אותי. אני עכשיו לוקח רק אי ויוד. הולך לכתוב... מה הרעיון? הרעיון שהאיש זה יוד, באמת. מה יוד? יוד זה יסוד. יוד זה יסוד. יוד זה יסוד. יסוד צדיק, היוד זה יסוד. ה-A זה התשובה, כבר המנחות כפתת. שזה נופל ועולים מלמעלה. האישה, האישה כל הזמן צריכה לדאוג שלא יהיה נפילות מה-A. כי אישה יכולה להחתיד את הרבים ברמנן. הצדיק היהודי, הוא צריך לדאוג לשמור על היוד, על היסוד שלו, על השפעת העיניים. מי היה יותר קדוש בזמן המדבר? הבנות, שלומית בדברי, שהייתה היחידה שאותה פרסם הכתוב. שהייתה היחידה שהיא דיברה, כל מי שראה, שלום, שלום, שולם, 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 איך קראו לה שלומית? כל מה, שלום, שלום.
דברת, שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם. כן הייתה יחידה שנפלה. רבותיי, שלומית בדברי הייתה יחידה, וכולם גן נעול, אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום, של אחייך פרדס רימוני, פרי מגדים. נרד וחרקום כנה וכינמון, עם כל הצל לבונה. רבותיי, גן נעול מלמד שעם ישראל, בנות ישראל היו נעולות, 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 חוץ משלומית. שלומית שנפלה עם אותו מצרי, שעשתה לו היי ועשה לה ביי, והיה שם איי איי איי, תילי די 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 די, וגונדה דילאי. רבותיי, אבל כולם מודשות, אומר כלי יקר, זה כמו שקר. לכן הקדימו את הנשים. הפלואי, קודם כל, היי, היא ראשונה, היי, אחרי זה היו בסוף, כי הנשים יותר קדושות, כי כל, אפילו שהיו את זה יותר גבוה מהי, אבל כל קרבה, כל קרבה, ולכאורה אומר הכלי יקר זה גם משנה את שם השם, שם השם זה קודם כל יהוד, ואחרי זה כי, ברור לה מוכן לשנות את השם שלו, קודם כל, היי, ואחרי זה יהוד, כי הם היו יותר צנועות ויותר קדושות, למה? כי שם השם הכי מסודר בעולם זה הצניעות, היי, אבל שם השם השם לא מסודר, לא משנה אומר הכלי יקר, שם השם הכי מסודר זה שצנועים, אחרי אני מחליט את שם השם, אני מערבב את שם השם, למה? כי יש בו צניף, הצניף זה הסדר שישם כלי יקר. אבא קירגר הוא היה חמיב של החתם סופר, אשתו של החתם סופר, הבת של רבי קירגר נפטרה, הוא לא רצה להגיד זה, רבי קירגר היה מאוד מבוגר, מאוד זקן, אז הוא פחד, אז הוא פחד שהוא הנח, אז הוא פחד, בסדר? הוא פחד. והנה מוריי ורבותיי, אז רבי קירגר הוא היה זקן והחתם סופר לא רצה לספר לו את זה. אחרי שנה, רבי קירגר עבר ליד הבית של החתם סופר, ואמר שהוא רוצה לבוא לביקור, לבקר את הבת שלו. עכשיו, אין בת. יש אישה אחרת, כאילו, משהו צדדי, זה לא אותה אחת, כאילו, לא משהו עשירי. טוב, אשתו לא תצא, מה עושים עכשיו? מה עכשיו, יישב שבעה? אמר, לא, לא, אין שבעה, זה שמה רחוקה, אבל אל תדאגי, לא יהיה. את פשוט תבואי אליו, תגידו לו, אבא, מה שלומך? שיהיה בהצלחה, שיהיה בריאות. אז תגיד לו, אבא, מה שלומך? מה, הוא לא יקלוט? אומר, לא יקלוט. אומר, מור חמי, רבי קירגר, מימיו לא יסתכל על ביתו. מה שהיא גדלה, אומר, לא רע, אמר שכל מה שהייתי בא, שהוא היה בא אלינו, הייתי בא, חתונה, רבי קירגר, כידוע, בקושי היה מגיע לחתונות, פעם עוד רבי קירגר תופס את הטלית בחופה של אחד הבנים שלו, ובוכה, בוכה, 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 והוא לא בא קרה, אמר, נו, צער גידול בנים, נו, צריך לחתן אותם, מה אני עושה? הוא מוצא עם התורה, הוא מחזיק את החופה, אומר, צער גידול בנים, הוא מחזיק את החופה, אומר, צער גידול בנים, כי הוא מעדיף ללמוד תורה, רבי קירגר. אותה, הוא בא לבית, ואמר לו, אבא, תעתי, אמר לו, יור, כדרסן מרצן, דרסן מרצן? מרצן, דרסן, באבו אבו מרצן, כן, אחרי סדר. רבותיי, עבר הביקור בשלום, אכלה את זה, בלעה. לא חשב רבותיי, הוא לא שם לב, איזה חידוש זה. עוד אחד, דבר זה רוב. פעם אחת היה בחלון, עמד פתאום, התעלף. מה קרה? התעלף. ואם אותו מה קרה, אומר, הייתי בטעות אישה. מה, לא צריך, לא צנועה, מחוסה הכל. מראו מי זה עוד אשתו. היא עברה בזה. נהיה אדום, מתערב! הוא לא גודרב. זה הרבנית. זה הרבנית. זה הרב... אולי מנת שהיא לא אמרה לו, זה אני, הכל בסדר? אמרה, זה בסדר, פעם באה דברים בו. זה גדושה. הייתי אצל חילונים, אחד אמר לי, כבוד אליו, אני גם מתעלף על ילול אנשים, אני גם בדרגה הזאת, אני גם מתעלף לו ברור. אני גם מתעלף, ארגוני גם נהיה אדום, מתעלף ככה. אוי! שבושה. רבותיי, זה היה פלזור, וואי וואי, פחד פרדים. שומר אמונים, בני ברק פה, שהיה ירושלים, הצדיק, כמו החוקי חיים. הבן של רבר על רטה, בגיל 6 רבר על רטה לקח אותו ביער. מהמקום מהפחיד, יש שם עת אלפים. לוקח אותו בגולו גולו, שם מפליאו בתוך היער, מפחיד. אמר לו, אתה עכשיו יישב פה, ואבא צריך ללכת לאיזה מקום, ויש פה הרבה עת אלפים, כל אחד בגודל של נמד, תיזהר. אתה עכשיו מוריד את הראש, אסור להרים את הראש. הרמת את הראש, הראש מורם לבד. לא להרים את הראש. לא להרים את הראש, תיזהר. אני מזהיר אותך, לא להרים את הראש. רבע שעה בערך אני חוזר. רבותיי, מוריד את הראש, ושש שעות רבה רונה, אתה לא חזר. והיה בגיל 6. כשהוא חזר, אמר לו, אבא, הפחדת אותי. הוא אומר, לא הפחדתי אותך, עכשיו חינכתי אותך לשמירת העיניים. הוא אומר, בגיל 6 שעות תורדת את הצוואר, זה יעזור לך כל החיים. ואמר החוקי חיים,
אומר, מרוב הקדושה של אבא לא יכלתי לשמוע כל נשים, זה היה מפריע לי מרוב הקדושה של אותם ימים, של אותם שש שעות שישבתי ביער והורדתי את העיניים. אומר, לכן הגעתי כזו דרגה ששומע כל נשים, מפריע לי. הוא היה קדוש, הוא היה בן קודש קודשים היה. ילד בגיל שש, שש שעות. היה ילד בגיל שש, עם הכיפה בפה והאופניים חשמליים, נראה, אבא, איפה אתה אבא? תביא כסף. תביא כסף. תביא כסף. אם לא, מה אתה שווה? לכפרות, אבא, מה אתה שווה? תביא כסף, אבא קמצן, תביא כסף! תביא! טוב, איזה אחד. שהבן שלו התגייס לצבא. אמר לו, אבא, מה תקבל לגיוס? אמר לו, בני ג'ונם, תקבל מאבא מתנה, אבטיח. כלום אבטיח, לגיוס בדלה. טוב, שלוש שנים, יצא מהצבא. אמר לו, אבא, השתחררתי מהצבא. מה תגיד לי, בני ג'ונה, מה אתה מבקש? אני קונה אותך. מה אתה מבקש? אני קונה אותך. אבא, אני רוצה אותו ניסן ג'וק. למה ג'ונה? קח ג'וק, תקרא לו ניסן. טוב, אבא. אבא, אני רוצה קולה. אמר לו, ג'ונה, קולה אחרי אבטיח לא בריא. אבטיח שלפני שלוש שנים עדיין בגרונו. לא בריא עדיין, לא בריא. אותה איש. מה זה שמירת העיניים? איזה גדלות ששמירת העיניים זה כוח, יואו, איזה גדלות. אתה ראית? אתה פגמת? שמור, שמור את זה. ואני אדבר על זאת בעזרה שמתברך, אני רוצה לעבור למסר. רבותיי, שאלה נשאלת, למה משה רבנו מוותר על הנקודה של פנחס? הגיע פעם יהודי לבריס קרוב. אמר לו, כבודה רב, אני רוצה לעזוב את העיר. איפה אתה גר? בעיר חילונית. נו, ו... קדימה, רבי סייס, ריז, ריזס. אני רוצה לעזוב את העיר. מקלט. אורתאי, איתי בריכוז כמו שהיה עד עכשיו. בא אל הבריס קרוב, אמר לו, גודם, אני עוזב את העיר, למה חילונית? אמא. לא רוצה שהבנים שלי יראו חילול שבס. אמר לו, רגע, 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 רגע. ומה איתך? מה איתך? מה איתך? מה איתך? בגללך? אם אתה רוצה לעזוב את העיר, תעזוב אתה. כוונה, גם ההרגש שאתה יכול להיות אצלך, לא רק בגלל הבן שלי, אלא גם אתה, למה לך זה לא מפריע? למה זה מפריע לך על הבן, ולך זה לא מפריע? יש איזה אמא אחת בקירת הרצוג, זרקה את הבת שלה מהבית, למה? בגלל גלקסי. היא דיברה איתי, רבותיי, הרגשתי, שיש לה את כולם, דברת חזק, כמו הרבנים התוקפים, וגם הדין בשכל, כמו הרב שטיין. לא ייתכן שתגלוש לי בחורה בבית, בכזאת באמתיות, שניצליות. המצב האינטגרלי איננו יכול להמשיך כך. בצורה הביומטרית של המפה הסינופטית, בנקודה הטכנולוגית של הביופסית של ה... כרנפסוצקית של הברנבת, של הבנו, של הברנקת, של המשנקת. זה לא ייתכן, לא ייתכן. דיברה אש. דיברה איתי כמו הרב יוספי. מי? מי? תכניס גלקסי. שבור את הפרצוף. שבור את הפרצוף. היא דיברה אש. היא פירקה אותה מכות, חוץ בגבותכם. היא עשתה אפליקציה של קונג פו. היא פירקה לה את הפנים, אני לא צוחק על אותי. הילדה הזאת דרדרה, וסחרה דירה לבד. שם ישמור ויציל. חילוניה גמורה. אני מקבל תלונות מהשכנים שיש אצלנו בבניין, מחללת שבת, מי זאת אותה בת? גלקסי.
בסדר? היא בכלל התקשרה אליי לספר. לא שאני, כמובן שאני נגד זה, כן? מה זה לזרוק ילד מהבית? למה הורים שלא זרקו אותך? רבותיי, אבל מה הפלא? שתי אומרת לי, היא זרקה אותה על גלקסי, היא כל היום בגלקסי שלה. האמא? האמא. האמא. חשבתי, אשתי אולי פעם ראתה, ונשים אומרות ככה, אפילו אם היא לקחה איזה שיחה, עשתה בווייז, ב-GPS, הנה, שגע, נשים, הרמון מוגבל. ואחרי שהרגע, לא שמתי לב. זה נשים, נשים, בדרך כלל הן פוגעות, פוגעות המטרה, ופעמים זה לא, זה מחטיא, לכן אסור להאמין לאישה. שרה, אתה משהו, תברר. רבותיי, פנו לאיזה ארגון, הארגון אומר לי, ארגון שטיפל בילדה, איזה ארגון של קירוב, אומר לי המטפל, אומר לי, אתה יודע, מה יזרקה אותה? אומר, האמא יושבת בפגישה, בהמתנה, גולשת באינטרנט. תגיד, אז מה את רוצה מהילדה, ריבונו של עולם? מה קרה לך? מה את רוצה מהילדה? וכנ"ל, כל הדברים. הרבה בא לתפילה, מדבר, פטפט, צוחק. קריאו את זה, ערק. הוא יש כנס. לפני קריאת התורה, לפני קריאת התורה, יש חמין עם קוקלה, ודופקים שם מחיה, ככה, שבים. חוזרים לך מסתולים. כללות, הנה אני עם ספר תורה. יעמוד שלישי עם מחשים, אימא שככה, ככה, הם מסתולים. הם באים לשם גמורים על כל הראש. נכנס לחביבי לבית הכנסת, אשריה שככה לא. בא לך גמור, בא לך גמור. רבותיי, אז צריך שזה יהיה אמיתי, אם אתה עם הבן, אז צריך שזה יהיה אמיתי. אם את עם הבת, אמיתי. צריך שזה יהיה אמיתי באמת. אתה בא לבית הכנסת, אתה בא לבית הכנסת, תקל בסידור, פלח, מעיף לו את הראש, תקל בסידור, פלח. אבא, איפה הסידור שלך? מה אכפת לך? כשהייתי בגיל, שהיה לי שלוש סידורים. סידור ברווחה, סידור בדוח לאומי וסידור בגאה. תגידי, מה אתה רוצה מהילד? אני הכי אוהב את האימהות, האימהות. הרב, איך שהבת שלי הולכת הרב, היום ונורא, איך היא מתאפרת, וזה. עד שמגיע אירוע, ואז האימא, בת 60, מורחת על הפנים דברים, טק, טק, טק. עכשיו היא בת 60, עשתה 1,000 ניתוחים למתיחת פנים, פעם, פעם, סבתי נופל האף. מה את רוצה מהבת? את הולכת כמו פייה רעה לאירוע עם עקבים. כמו פייה רעה, עיניים כחולות, כאילו קיבלת איזה אגרוף. לא, שהייתי בגיל שלה, מה היית בגיל שלה? לא היה איפור אז, מה היה? הגריס, מה היה? הלכתי בשרוואל וסטרופד, מה היה? הלכתי בסרגל בליפה, מה היה? רולי, מה היה? זה דור אחר, מכוערת. רבותיי, אז בואו נגיע לשאלה, שתי שאלות שאלנו עכשיו. נסכם. שאלה ראשונה, קנאה או ענווה? שאלה שנייה, שאלה שנייה, למה משה רבנו ויתר למי? לפנחס. תירוץ אחד הבאנו מנוע מלמילה, שבירת העיניים, יפה מאוד. תירוץ שני, שימו לב טוב. אמר לו אבריס קרוב, תפסיק לדבר עם הילדים אתה. משה רבנו, שימו לב, משה רבנו רצה שתהיה כאן הנהגה של מסר ברור לעם. משה רבנו לא סתם ויתר על מצווה. משה רבנו רצה שתהיה פה הנהגה לעם שקנאות, קנאות להשם, שרת לכל אחד מאיתנו. כשרב חיים זוננפלד הגיע לארץ וראה חילול שבת, פעם אחת הוא טייל. הוא ראה חילול שבת, הוא התעלף. שבת אחרי זה הוא לא רצה לצאת מהבית. אמר למה? מי אמר שאני אתעלף פעם הבאה? אולי ירד לי הרגש. אולי ירד לי הרגש. לא להוריד את הרגש. לבור להשם, הוא היה בוער להשם, רב חיים זוננפלד בוער. הוא אומר, אני פוחד. אם אני אצא לטייל עוד הפעם, יכול להיות שההרגש יאבד לי. משה רבנו לא רצה שהקנאה תהיה נחלת המנהיגים בלבד, לא. הקנאה תהיה לכל אחד. כל אחד שרואה בחור שנפל לאייפון, יצא מהישיבה, בלב צריך לצוות לו. כשאתה רואה בן אדם שהולך עם כזה מכשיר ואתה יודע שהוא יכול להיעלם, צריך לצעוק בלב שלך, היי תתה, מסכן, מסכן, לאן הוא נפל, מסכן, אל תצעק עליו. זה הם משאירים לגדולי ישראל ולשליחים שלהם, אל תצעק עליו. שיר זה לגדולי ישראל.
אבל בלב זה צריך לשרוף לך. אתה חייב לשנוא את זה, כי אם אתה לא תשנא את זה בלב, זה יבוא גם אליך. משה רבנו רצה לחדש שהקינה זה דווקא ויקום מתוך עדה. בקנו את קינתי בתוכם, לא הראשים, לא מעליהם. אלא משה רבנו אמר, הקינה זה לא מעל. הקינה זה כל אחד חייב לבור. חייב להציק לך. אבל תשאיר את זה אצלך בלב. אל תעביר את האש לאחרים, למה? כי להעביר את הדברים זה מלא נגיעות. זה רק גדולי ישראל. רק מה שגדולי ישראל צועקים, אנחנו צועקים. יש מדי פעם נחלת הכלל. יש. מה שאומרת הגמורה בחולין דף סיין עמוד א', מקום הניחו אבותיי להתגדר בו. אין, הסתכלו. ראית פעם גדולי ישראל שוברים אייפונים? לא. היה איזה רב אחד, לא נזכיר את שמו כעת, בבני קדושת המקום, צעיר ימים, קדוש וטהור. התחיל לשבור אייפונים. היום זה כבר סטייל, היום כל הרבנים שוברים, בזכות אותו רב, שליטה. אז יש לפעמים, שאם אדם חם על עניין, אז מצוין, תקבל, הלך. נתפס, אבל בלי אחר לשתוק, אל דבר. פה גדולי ישראל צעקו, אז זה נתן כוח גם למשפיעים הקטנים, כמונו, להשפיע. אבל בלי אחר, אל דבר. פאות, פלאפונים, ואל תעיר לאף אחד. אתה רוצה לדבר, יש במה, קהל? כשאתה רוצה לדבר אותו חבר, אותו רצה טובה של חבר, דבר. אל תוכיח אף אחד, אל תבזה אף אחד, אתה לא גדול הדור. אתה רוצה בתור חבר, תשמע, אחי, אני אוהב אותך, תשמע, לא בשבילך, חבל, חבל, מה בשבילך, עזוב, מה אתה צריך את זה, עזוב אותך, מה אתה עכשיו מנהל, סמולי לבוני, עזוב אותך שטויות, עזוב אותך, מה אתה ברור, ישיבה, שם בשקר, מה, דבר עם תשמע, אחי, אני אוהב אותך, קוראים לי עליך, אבל, טרייף, תעמי, חזיר, תמחה את שכר, מה הולך, די, הוא יחזור בשאלה רק מהרוק. אבל שזה לרגע אחד לא יתקרר את רבותי, זה עבודה קשה. למה? כשאדם מתלהב, והוא מוציא את זה החוצה, הוא אומר, תראה בבחירות, כולם. שש, שש, שש. פתאום תורן לי טעים קרים, גימל, גימל. נו לי גימל, גימל, נו לי גימל, עוד גימל, עדיין. גגע, מה, אתה ברווז? גם לי טעים קרים, נחסיר, בא, עומד בקלפי, שכנע את שמה, הוא תפס חילוני פתאום. בוא, אחי. עשה אחי אחד, אחי אחד. אתה יודע למה, אחי, אסור להתחתן אח ואח. פתאום גימל, רק גימל זה הישועה שלך. שלום לך ליכודניק. גימל זה הישועה שלך. זה, למה? בחירות. זה נותן מרץ כזה, נותן מרץ. כולם אש, כולם וואו. וואו, זורקים דברים. הייתי פעם שהייתי צעיר, בישיבה, הלכו לעבוד לשס. היה איזה אחד, סילק אותנו, אנחנו היינו כמה בחורים. היה אחד סילק אותנו. הוא היה מחל, מחל. אף אחד לא יתקרב בקלפי, רק מאכל, הוא יעסק, מאכל, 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 מאכל. פתאום בא אחראי משס, אחראי, היה בעל תשובה של רב חיים רבי. ענק. הוא מדבר, למה אתם לא עובדים? מאכל. מחול. מחל, מה עשה לו? מחלה, חוגה, חוגלה נועה ותרצה, וחוגלה ופמפרס. מה עשה לו? הרג אותו. הרג אותו. אמר לו, תשחרר אותם. אמר, לא ישחרר אותם. הוא הולך לשחרר אותם. סתם לו שם איזה וריד וזהו. מה זה הכל הסתדר? לא יודע מה נסגר עם ההוא, כן? אבל מה זה הכל הסתדר? הוא כבר לא צעק מחל. חיונותים יש. בעבודת השם רבי ישראל, אתה הולך ברחוב, אם ראית פגם העיניים, אתה צריך לבוא, אוי, אוי, מה עשית? אוי! עכשיו יהיה קשה לי בתורה בגלל זה, אבל מיד, אמר רב נחמן יוסף, גם רבה אמרת מיד, חטאתי, עמדתי, משלתי, בגדתי בעיניים, ולא בסדר, די, לא שמתי לב, מחילה. מחילה, לא שמתי לב, נעבור ליעד הבא. כן, הוא חבל על הזמן, כן, סטריק, סטריק, סטריק. יש כאלה, כן? תפיישי לך, איך את הולכת את הקליפה? מה הזמן? מתאים לך. שיבער לך, שיבער לך, וואי, וואי. שיבר לך, שאתה תשמע שעשו עוד תוכנה ועוד תוכנה ועוד הצלה להציל את הדור ועוד הצלה ובוא ככה אפליקציה כשרה ועכשיו יצא יוטיוב כשר ובוא תיקח גם אינטרנט כשר ויצא גם סמי כשר יצר הרע, עשו אותו סמי סמי, החליפו את סמי למאמי מאמי, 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 מאמי אתה כבר לא סמי ל...
רבותיי, צריך לבעור להשם, צריך לבעור להשם, אוי ואבוי לי. בוא, בוא ניכנס יותר. קמת בבוקר לישיבה, ואתה רואה סדר ריק. אתה נכנס לישיבה, ואז אתה שומע את הקול של הקברן ברקע. נכנס לפנימיה של ישיבה, דרק. קריות וקסתי. מה הרב, סוף זמן. סוף זמן. נאור שאומר על סוף זמן, הוא אומר סוף זמן, זה כמו יהודי שנשאר לו, שהחולים הסופניים, השם ישמור ויציל, יש להם מכונת הנשמה של 24 שעות. יש כאלה שהם בהכרה, 24 שעות, נגמר הדקה, נגמר. חילונים עושים את זה הרבה. מה נתת חסד? נגמר, הוא אומר, בדקות האחרונות, מה בן אדם חושב? אומר, בן אדם יושב בבית חולים, עם האינפוזיה עליו, גמור, אין לב לא עובד, לא כליות, לא תחול, לא כליה, לא תחול, לא גרביים ולא נעליים. מה שנשאר לו זה רק דעת. מה הוא חושב ברגעים האחרונים? אומר מראש, זה סוף זמן, סוף זמן, אני צריך לחשוב, אולי זה יום האחרון שלי. זה סוף זמן. שפעם באו לדבר איתו על איזה רב אחד שעשה ככה ועשה ככה ואולי ניצא עליו, אומר לא יודע, רבי נחמן אומר שיהודי תמיד צריך לחשוב שזה הרגע האחרון שלו. ברגע האחרון שלי לא הייתי רוצה את המצווה לצאת נגד הרב הזה, אני אומר שזה מצווה. לא הייתי רוצה את המצווה הזאת. אז אני חי כל עוד האחרון, פעם שאלתי תלמיד שלו מהראש, דעדוק אליו, איך המראש היה נוהג בלילה? היה לומד עד מוחר כמו הרובדיה ואז קם קצת מוריה בשבע, או שהיה לומד ישן מוקדם וקם בחצות וכו'. אמר לי שמהראש היה מאוד בעד חצות, אבל הוא לא היה קם חצות, למה? הוא אומר שהוא היה חי כל לילה כאילו זה הלילה האחרון. הוא אומר, אז הוא היה לומד עד שנרדם. לא היה לו הנהגת הלילה, כי הוא פחד כל רגע, אולי זה הלילה האחרון. אז הוא לא עשה סדר חצות. למרות שהרב אלישיב, הרב אלישיב ברגעים האחרונים שלו, חשבו שזה הרגעים האחרונים, כן? שהוא היה, עד שהגיע הרופא, הוא המפורסם. אז הרב אלישיב היה לקראת ניתוח, ואמרו שהתאוששו, זה 24 שעות. אם הוא יחזיק מעמד, הוא יחיה, אם לא, לא. אז הרב אלישיב אמר לגבי, תעיר אותי בזמן הקרוב שלו, בשתיים וחצי בלילה. אמר לו, רבי, סליחה שאני מתערב לך. אתה יודע, רבי, אולי זה הלילה האחרון, אז אולי כדאי להישאר ער. אז הוא אמר לו, סדורים זה סדורים. אם זה, אם הסדרים עכשיו אני קם חצות וזה הסדר לישון, אומר אז בשמיים, אם אני יושב ללמד ואני אלה לשמיים, שאני עוד יהיה, למה אתה מפר סדרים? עכשיו אתה צריך לישון. אומר, בשמיים בשעה הזאת אני צריך לישון. אז אם אני עכשיו אלה למעלה בשמיים, אגידי, למה אתה לא ישן? הרב אלישיב, למה אתה לא ישן? סדרים זה סדרים. בלילה אחרון, סדרים זה סדרים. גם בליל שבועס היה יושן 20 דקות, כי סדרים של שנה, סדרים של שנה. אפילו שזה על פי הסוד לא כדאי, אבל ככה הוא יעשה. סדורים. אבל הסדר, חדר מתים. אז מה אתה יכול לעשות? שכאלה ישר למשגיח, המשגיח, מה זה, מה, מה, מה זה, מה, מה, מה זה, מה, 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 עיקר אמרת אל אבא שלי, לא יודע, וכולם פה שטייגליסטים, שטייגליסטים, ואיזה שטייגל בקרית חבל הזמן, איזה מקאמי, איזה מעברים לנהוואן, אג'אם, חוסייני, פייסר חוסייני, מה הולך שם? מה הולך שם, השם ישמור? המשגיח, אם הוא ספרדי, הוא נכנס לעצבים. ואיך הוא נכנס, רביבי, שם את הסרט הכחול, עושה ככה. התבח אל יהוד, אל יהוד, אל אבדה, פלסטין, שבאתו אותה לחלונות. תפתחו את הפנימיה, אימא, מה רעה לתנגה, אדוני המשגיח? נקרא לך אפרק. שיקורו! שיקורו! משגיח אשכנזי, הם ישנים? לבריאות. לאט לאט הם יקומו. בהצלחה אנחנו בנהיה כאן שלי. הם ישנים לבריאות. לבריאות. רבותיי, זה טוב שבוער לך שהסדר ריק. אבל זה צריך להשפיע עליך. תפוס את הגמורה. יאללה. איי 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 איי, מה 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 מה, איתנו הבונון, איי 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 איי, בא אלו, מה אכפת לך עכשיו, יש סדר, אין סדר. ותגידי מה, אתה עכשיו עובד את האנשים? יש גמרא, סטנדר, רמב״ם, שולחן ערוך, בית יוסף מה שאתה לומד, כל אחד מה שהוא לומד, אם זה עברך, מה אכפת לך, תגידי? שטייגן. אני גר בקריית הרצוג, עכשיו ברוך השם יש מוסדות, יש לי מקום נורמלי ללמוד גם בין הזמנים, שאני רוצה ללמוד לבד, יש לי חדר, ברוך השם, הוא לא מזכה אותי. אבל אז הייתי מחפש מקום שקט ללמוד בין הזמנים, הייתי לומד בבית מדרש,
מול בר משכן, זה כולל ספרדי, יש שם אברך תימני, בין 55-60 לדעתי, יואב, רב יואב קוראים לו, קורי רב יואב קוראים לו, שכחתי מה שמשפחה, אני אזכר תכף, הבן שלו היה פה בבי אמר, אהרון, יואב אהרון, רב יואב אהרון, זה אברך רבותיי, 40 שנה, לא משנה מסדרים, בין הזמן עם זמן, והוא רק צועק ושועק את הלימוד. שואל אותו, איזה מקום בשס אתה רוצה, ירושלמי, בבלי, שולט. מה שאתה רוצה. יום אחד ישבתי שם בין הזמן, אני מתקשר אל היהודי. אומר לי, עליו, אני נמצא באמריקה, אני רוצה לקנות דוד שלי, שהוא עוזב את הארץ, רציתי לקנות לו איזה חנוכיה יפה, שיזכור אותי, גם שהוא עוזב את הארץ, שיזכור את היהדות. אז מה אני חורד? אני עכשיו באתי עכשיו לחריטה, מה אני חורד לו על החנוכיה? זאת אומרת, זה לא תחרות לו, תחרות לו. את הפסוק, והיה לך השם לאור עולם, ואלוקייך לתפארתך. אמר לי, הרב, בוא נעת פגז, הרב. אמר לי, יש הכוח. אני יודע בהחלט. אני אחד הפות הכי משל בארץ. אמר לי, גבודרב, איפה הפסוק הזה? אמרתי לו, במקרא. בפסוקים. אמר לי, הרב, אמרתי, לא יודע, אין קליטה, שתי אני חוזר אליך. רצתי ליואב הזה בשניות, לא, הוא בתימני, מה הבעיה בכלל? זה פה, מה, אתה לא יודע את זה, אתה רב בישראל, אתה מחילה, זה מקניק מהם, זה גם כזה, היה. בשניות שלף לי, בשניות, את הפסוק. למה? סדורים. לא זמן, לא בין הזמנים. אתה מדבר, מה, שעון דופק, שעון דופק, כאילו, סדלי, הנה מה, הנה כבר פסח, פסח, הנה חצי שנה עברם לא מיום הדין, מה אתה מביא, מה הנה פסח, הנה שעון דופק, שעון דופק, סדלי, מה אתה מביא במדין? הוא אמיתי, יש לו יומן. ספקים, וואי, איך הוא לומד, איזה שטייגר. אתה בא לסדר, כואב לך, אז תלמד. אבל אתה יודע מה, על מי הקנאה יותר גדולה, יותר אחד שיושן, תגיד לי איך אתה יושן, סדר א', אתה גומר את סדר א'. יש כאלה סדר א', אתה יודע, זה כאילו יצא טובה כמה שמונן. יש להם יומן סדר א', אם קמתי. כאילו, אמן, אם צריך, סדר אם קמתי. סדר א', שחריס, רביסי, שחרית, תרקות השחר, סמירות, וואו, סמירות, סמירות. אני נלפל בחולות של פרסים, רבותיי, בשבת. קורבנות 45 דקות. סמירות אחר כך גם שרים שירים, ידיד נפש, גולי סנגה, לא, שרים שירים! יש להם ניגון כזה, עצוב כזה, יליד נפש, עבוד החמוד, מישהו ראו דרו. אתה חוזר למיטה, אבל לא משנה. רבותיי, יש פה בחורים שיהיו בריאים. כאילו נכנס כאילו, הסטייל והישיבות, מה, עזב, אתה יראה לי, עזב אותי. תן לי, מה, יש לי אפון, מה אתה רוצה ממני? מה? מה ראית לי? מה? מה עשיתי תספורת של ג'ורג' בר? מה, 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 כאילו, מה, מה אתה? מה אתה רוצה, תגיד לי, מה? מה, יש לי פוני של ג'יימס דין? מה הבעיה, תגיד לי, מה? הבעיה שאתה שורף את הזמן שלך, צדיק. אתה נשרף. שלא אברך, מה זה זמן? שלא אברך, מה זה זמן? שלא אברך, מה זה בין הזמנים? עכשיו בין הזמנים מתחיל? יאללה, עבודות. הוא הולך לעשות מצות. מצות חמץ. אברך, צריך פרנסה, קשה לו, צריך להוציא מיקר, יאללה, מה נעשה? בחור, שטייגן. הרב שעמם לי, הרב חיים רבי היה לפני בין הזמן, אני תופס לו, רבותיי, רבותיי, דיבור קטן אחד, לפני שעושים לא חופש, לא, במתים חופשי, נופש, אוי, בקדושה, בתאורה, אוי. תלמידים יקרים, בחור ישיבה שמשעמם לו, לכולי נפש! יואו! בספרי המלאה ספרים. יש היום בן אדם יכול לדעת שס, מתוך קלטת. שס, אמרתי לכם, תרגום, פרסי, בוחרי, הכל. עם שיא ההסברים, הבעיה אמר למטרה, מי זה הבעיה? טלפון שלו בבית, מספר כפכפים במקווה. יש לך היום שיעור בכל השפות, אמרתי לכם, הייתי
בני ברק, באתי לדרוש באיזה מקום, היה שם אחד מסר להם שיעור בפרסית, רבותיי. שימח אותי. מזמור, לדבי, מברכו, מיפלי, אבשלום, בנו, אבדיג'ית שמגיעו. מכונה מכונה. זה יפה, ואתה עוד כולם שוגר. מנותקים מכונם. איזה יופי, רבותיי. בוחרים גם שמעתי, רבותיי, בהזכרה, זכיתי לשמוע את הנרשן הבוחרי. איך הוא צועק? נהג דימון בן חונדרל! העמיד ירח! מהפחד הירח לא זז. עד עכשיו הירח לא זז, אם שמת אין ירח, זה מהזכרה. חיפשנו ברכת אברהם רואה, לקח אותו לחצ'קו. אין ירח, הוא צועק עליהם והם אוכלים, הוא חזר, לא, הוא חזר, חזר, רבותיי, מספיק לאכול, לא הכל זה אוכל בחיים, הוא חזר, לא, אפילו לא שמעו מה אומר, אפילו לא שמעו מה אומר, מה זה משעמם לך, תגיד לי, אתה עושה צחוק, מה זה משעמם לך? הקנאה, הקנאה לזמן, הקנאה לקרבת השם, ולהבדיל, הקנאה, זה צריך לבוא בך. ולכן משה רבנו שיחיפש מנהיג אחר כך, זהו, זה הפשט, קודם כל זה הפשט, למה משה רבנו ויתר לפנחס? משה רבנו לא רצה להשאיר את הקנאה נחלת המנהיגים, הוא רצה שהקנאה תהיה נחלת כל היחד ואחד עם ישראל, כל יהודי צריך קנאה, אלא מה? החוצה, תן את זה למנהיגים, אבל אתה תבער להשם, תהיה בוער, תהיה אש, ברוב שאתה תהיה בוער, אתה לא תוכל דקה אחת להתבטל מתורה, ברוב שאתה בוער באש. עכשיו שימו לב איזה יופי, שמשה רבנו עוזב את עם ישראל כביכול, יפקוד אלוהי השמיים, אלוהי הריחות, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, מה זה אשר יצא לפניהם, אשר יבוא, מה אפשר, יצא לפניהם, יבוא, מה הוא אומר עכשיו, אני אומר עכשיו, תיאטרון, מה זה יצא לפניהם, יבוא לפניהם, מה עכשיו, מה? אז המגיד דובנה אומר, אתה משל המפורסם, ואני אחד, שאני צריך להגיע לחתונה, ואמרו לו שהחתונה תהיה בשעה 9, והשיר ומכיר קרה בשעה 9, ואני הזה יצא מיומיים כי יש חתונה של השיר, ויש שם כבש אחד עשר בבוקר, כבש עשרים לארבעים. גדעים 220, בני תורים וארבעה, כמה מוכן. קיצור רבותיי, מחכה, מחכה, מורעב, מחכה לקרקרה לא בא, 9, 9:30, 10. והוא לא בא. הוא לא בא. הוא לא בא. הוא גם לא מצלצל. מה עשה אני? נכנס לבית, התחיל לאכול בצל, אכל בצל, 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 עד שנרדם. פתאום הוא שומע, פאבום, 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 זמורה של פעם, זוכרים את זה, כן? של ביתר, כאילו, הקרח שנקרא ביתר, כן, שחרבה שם החומה. מה קרה? בוא, הייתה תקלה, היה פאנצ'ר בגלגל של הקרקרה, בוא, הסוס נקע את הרגל, בוא. הוא עולה רבותיי, ואז הוא מגיע, חביבי, איזה אוכל, כמו אבניו. איזה אבניו. אני הייתי באירוע של מורי ורבי רב חיים ריבי בדינר, איזה אוכל באבניו. ישב לידי איזה רב, לא יודע לי לאכול. תשמע, לגבי מה שחידשתי בספר של תרדת, שחרר אותי, לא התחלתי, כבי, מצידי תחצור בגלל התעצמאות, רגע לאכול רגע. לא עזר אותי, לא עזר. זוכר שפעם הייתי עם הרב אמנון באיזה סמינר. אז מישהו בא, הרב, תראה, זה הפלפטה, הפלפטה. אז חבבנו לקחת את זה. הוא קרא לי, הוא קומידד. יעקב, תביא לי מנה אחרת, נהיה פה ממטרה. אז שם לו מסגר, שם לו שם מלא, זה. נהיה פתאום תפשי לך. אי אפשר לאכול, אי אפשר לאכול, אנשים שגיעו, אי אפשר לאכול. רב, תראה, יהודית, בת, אסתר. למה מלא טף? למה אתה, למה אתה בוא? למה אתה בוא את הטף לכיוון הצלחת? למה? עד שסוף סוף מזגו לי, למה? טוב, הנה, בסדר. יש איזה רב אחד שיודע לאכול דם במזרח. הוא אמר לי, עזוב, אל תכנס לאף אחד. תמיד שאני מגיע, אומר לי, אני שמח שבאת, בזכותך יביאו עוד מנה. ליהודי חן, מי שמכיר אותו, תודה. הוא אומר, תצטלם, שירו שהסתלמת, ואכלת והכל בסדר. ככה, בקיצור. מתוק. שימו לב, רבי ישראל. שימו לב. הוא בא, הבצל חנק אותו. הוא רואה, עשד לו. הוא רואה שם אוכל חביבי, מה זה? בשר ראש, שריר, צלי כתף, צלי כדר. שפם של הג'ירפה. מה הוא רואה שם, רבותיי?
מה לא? אין מקום חנוק. המצב אומר, תגיד לי רגע, מה קורה לך? מה קורה לך? מה קורה לך? אתה יודע, בדרך כלל עם האוכל בעד, אדם שהוא נמצא באותה אווירה, כל אדם הפוכה, שאתה חי עם אנשים שהם רעבים, אתה יודע, אתה אוכל, מה קרה לך? זה אחד, גדל כלבים ואשתו חתולים. כל הבית בעלי חתולים וכלבים. אשתו גדל חתולים והוא כלבים. אז אמרו לה, מה, זה לא משפיע על החתולים? היא אומרת, בכלל לא משפיעים עליי. חיים רגילים, בכלל לא משפיע. איך קוראים לך? מאיה. ואתה לא מפריע לך הכלבים? בכלל לא משפיע עליי, אבל איך קוראים לך? רפי, רפי. לא משפיע עליי בכלל. הכל תלוי, כן? זה הכל תלוי, איפה אדם נמצא? אוכל, נמצא במקום. קרנף, לא לאכול. מה קרה? חנוק מכונה. לא יכול לאכול. לא מצליח גם לדבר. לא יכול לאכול. אמר למצר, בוא, בוא, בוא. אני יש לי אותך, עשה פססה, בוא. עשה פססה, מה עשה פססה? אתה עשה בחוץ, שתי אסבעות בתוך גלוש, בתוך גרון כאילו. כל נשמה שלך יוצא מתוך מעין, ואתה בא אוכל כמו בובה. אתה אוכל כמו בן שלי אכל בשבע ברוך. קיצור, אכל בברית יצחק, בפרוק. רבותיי, אמר אם כך, מצוין, הלך, הוא שתי אצבעות, לא רוצה, השתבח שמולדת, נכנס. אומר, מגיד דוגנה, עזב שעצור, אומר, אתה לא יכול עם כל הפגמים, עיניים ללמוד תורה, עם כל הסירחון של הפגמים, אי אפשר. צור, אומר, תוציא את הרע, ואז תעשה טוב. אומר, ישועת ישראל מזיצ'ו, זה הפשט, תביא להם מנהיג, שדבר איתם על העבירות, על הצור, אומר, אשר יצא לפניהם, יוציא להם את העבירות, ואשר יבוא לפניהם, מביא להם את העיר. זה ישועת ישראל מזיצ'ו. זה התירוץ שלו, אני רוצה לקחת את הקנץ' הזה ולהדפיס אותו על מה שדיברנו היום. מה הפשט אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. היה סיפור, אני כבר מסיים חמש דקות, היה סיפור עם אבני נזר. אדמו"ר מסוקטצ'וב. הוא היה אש. בא אליו חסיד אחד בלי ילדים, אמר לו כבוד רב, אין לי ילדים. לא שלא יהיה לך. אין לי ילדים שלא יהיה לך. מה זה מעניין אותי? אולי אני נוהג ככה להגיד, אני מברך, לא יהיה לך. פורים הוא שתה קצת אבני נזר, הוא אמר עכשיו אני אתפוס אותו. הרב, ילדים, הרב ילדים. ואז הוא צעק לו, מה אתה רוצה ילד כומר? אתה רוצה ילד כומר? אמר לו, לא, כבוד הרב, לא, נשאר בלי ילדים. נפטר אבני נזר, הבן שלו השם שמואל, היה אדמו"ר אחריו. חסיד בא להתברך, אמר לו, סכה! בני חי ומזון ישירה, זר חי וקיימה, אמרו לו, יו, כבוד הרב, שתהיה בריא. לא אמרתי לך, כבוד הרב. אבא שלא רצה לברך בגלל הכומר, מה אני דאג? אבא לימד אותי סוד המתקות. יהיה בסדר, אף אחד. יצא לך ילד צדיק. הילד הזה יצא אחד מגדולי ישראל, אבל כשפרצה מלחמה, הוא ברח, הוא היחיד שניצל במלחמה, ואיך הוא ניצל, הוא התחפש לכומר. זאת אומרת, הכומר הזה עשו לו המתקה. אבל אבנלזר אמר משפט, כן, אבל הבן, השם ישביע שם דקה. הצדיקים מלמדים אותנו שיש עילה של המתקות. אתה הולך ברחוב, לא מסוגל להתמודד עם העיניים. מזרח, מזרח, מה יראה, ומה לא, לא שקרה. ריבונו של עולם, יש בחורי הרב, אני מעדיף למות. אני לא עומד בקדושה, לא עומד ביצרים של הקדושה, אני מעדיף למות מן העולם. יש כאלה בחורים צדיקים שאומרים ככה, הרב, אני מעדיף למות, הרב, אני לא עומד בניסיון של האינטרנט ולא ברחוב, אני מעדיף למות. צדיק, שמת לב בתוך הצער, איזה קדוש אתה? אמנם, לכאורה יצאת כביכול מהקדושה, אבל תראה כמה זה מציק לך. היצא לפניהם, זה היבוא לפניהם. תראה שהנשמה שלך יוצאת מרוב צער, שאתה עושה עבירה, אשר תצא לפניהם, יצא לפניהם, זה יבוא לפניהם. תחשוב על זה, תראה איזה מציק לך, תראה איזה מפריע לך, אתה לא לומד, נכון? קשה לך, אבל תראה איזה צער יש לך שאתה בטאת ולא לומד. זה מציק לך, אשר יצא המתקות, אין בעיה, יש יצרים ויש ניסיונות. התפקיד שלך שזה יכאב לך, וזה כואב לך, זה עושה המתקה. ברור להם כל כך שמח בשמיים, איזה שמחה יש להשם מדבריו, שזה מפריע לך וכואב לך, לא דיכאון ולא עצבות, זה הכל זה יצרה, זה מראה שחורה, זה שמחה, זה מפריע לי, זה מציק לי, אני חלש ואני לא מצליח. הנני בידך לבד, כחומר ביד היוצר, ריבונו של עולם אני אוהב אותך, המתקה שלי תהיה שאני בצער ואני מתגבר, ריבונו של עולם, כמה שקשה לי זה סיפור.
אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, מה דיברנו? שהקנאה צריך להיות בפנים. המנהיג צריך לעשות, אשר יצא לפניהם, חבר'ה, צריך לעשות לכם אש בגוף, אבל אל תוציא את זה אחרים, ואשר יבוא לפניהם לבפנים. אשר יצא לפניהם, אתה צודק, יוצא לכם מהפנים, אש, קנאה, מה זה? למה זה ככה? אבל התכלית של היהודי, את הקנאה הזאת תכניס ללב בפנים, ותהיה בוער להשם ברך, בוער באש. לבעור. לבעור להשם ברך, לבעור. לפני 3 שנים, זה אני אסיים, 3 שנים. היה איזה משהו צער, צער רציני, ברוך השם, הכל הסתדר, כן? היה צער. היה איזה חולי במשפחה, היה צער גדול. טוב, הגעתי לבית מדרש, פתח את הגמרא, אין מוכין. מכירים את זה נכון? גמרא לא משדרת לך. לא משדרת. אמר לי, יהודי, עם הרב, אתה נראה לי תרוד. נראה לי תרוד זה, 8 בערב. עד כדי כך שאני ביקשתי לקחת שבוע הפסקה מהרצאות, ברור שהיה לי צער ששמעתי את הבשורה הזאת. פשוט ברוך השם בסופי הנס, ברוך השם, אחת מקרובות המשפחה שלי, ממש הקרובות, הודיעו לה שיש לה בר מנן את המחלה, ואחרי זה התברר שזה לא סרטני בכלל, הוציאו את זה ממש אפילו בלי ניתוח. חבר'ה, ברוך השם, הכל בסדר. זה כל כך צייר אותי בהתחלה, שהייתי ממש בשבור. אז ביקשתי שבוע כזה הפסקה, עשיתי לה בסבר דרש, קמתי, בא איזה אחד, אמר לי, הרב, אתה נראה תרוד, אמרתי לו, כן, כאן וככה עניין, ואני אמר, בוא לפרדס. בוא לפרדס. ושנים לא הייתי בפרדס, שנים, וואה, שנים. חוץ מהתפוזים שנקטנו בדור ילדים, כן? נכנסתי לפרדס רבותיי. חושך. ימין ושמאל. פחד פחדים, כל העלה, אתה חושב נחש. מפחיד, איזה אינטרס יש לבוא לפה בחור, בבחור הזה, בחושך, פחד. אז הוא אמר לי, תשמע, אתה תהיה פה, אף אחד, אמרתי לשמוע, מי שומר עליי, אמר לי, השם. כאילו מה, לרב יש ירות נפולות? יש רק קליפות עליו? ככה זה כל הלבנים. מי שמתבטלים עליו, קשה לו להתבטל להשם, אח שלי. יש להם כל איזה סמורת, אז פחד, אני אומר, לא, לא, אני עם השם, אני עם השם. אני מחובר, מחובר בלבן. התחלתי לדבר רבותיי, ואני בכלל, הלב שלי לא הייתי בכלל, הראש לא פה. פתאום שמעתי רבותיי, ניגון, מתוק. יהודי שר בפרדס שפחי כמיים ממך. ואיזה מתוק, לא יודע איפה הוא היה בכלל, איזה מקום הוא היה, לא יודע איפה הוא היה, אני לא יודע עד היום מי זה. איזה ניגון. שפחי כמה דידים, כמה בבדים, לידידי בריך, נויך. נבא ויאשר, לא לא לא, נאי, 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 מהי, מהי. וכאן שמה יוצאת. רבותיי, 5 דקות שמעתי אותו רבותיי, שינה לי פאזה. התמלאתי בשמחה. למחרת בבוקר הודיעו שזה היה טעות והכל בסדר, אבל לא בגלל זה. כאילו גם חס וחלילה הצעה הייתה נשארת, הוא כבר הוציא לי את המועקה מהלב, למה? קצת קרבת השם ונגמר סיפור. אשר יצא לפניהם, יהודי קצת מוציא להשם טיפה, אני בא לפניך, ואשר יבוא, אתה מקבל בחזרה, אשר יבוא לפניהם, זה מגיע לפנים, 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 אנחנו חיים את העולם.
כן, כאילו. להוריד את המיקרופון, כאילו. אז בקיצור... קיצור, רבי ישראל. מה זה לא מפריע לך? לא, לא מפריע לי, לא הרב. קקי חבר'ה. אני מסתכל. מה אני בגלל זה בכלל? אני לא מסתכל. יש עיתון בדוכן, מביאו כאלה? מזמור לדוד. הקפות! על מי את אוהב איתם, פואר? בוטאי, אש, קדושה אש, ואני מסיים, כמו שהבטחתי. אני מסיים. אני חייב לספר לכם סיפור, מסיים בדבר טוב. הכל דבר טוב, כן, אבל אני חייב לסיים בדבר טוב. לפני אולי 4 חודשים, הייתי באיזה עיר. יש רמלה ויש לוד. גם פעם, אולי בעיר יעקב זה היה, לא, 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 הייתי שם באזור שלא הגעת, היה איזה שיעור שם, אולי בעיר יעקב בבטסת שם, שהוא קבע את זה שם. יכול להיות. היה שם בחור אחד, אמר לי, כבוד רב, בכבוד רב, יש לי חבר קרוב מהישיבה, הוא קיבל, שם בשמו ויציל, קיבל כמו איזה אירוע מוחי, צמח. צעיר לימים. חבר מהכולל, סליחה, הכולל, נברך. טוב, בקיצור, באתי ברכה, מה אני יכול להגיד? וברכתי, ובאמת אמר, כאב לי הלב, אמר, צעיר, אמר, אומר, כל הכולל, עשו חיזוק, וזה. טוב, אומר לי, כבוד הרב, יש מה להתחזק? אמרתי, שמע, אני לא יודע מה יש מה להתחזק, תעשו בדק הבית. אז הוא אמר לי, כבוד הרב, מה? אמרתי, טוב, דבר ראשון, צניעות, מכשירים כשרים. אז אמר לי, כבוד הרב, יש לנו מכה בכולל, מכה, כולם עם מכשירים בעייתים. אמרתי לו, תשמע, אני לא נביא ולא בנביא, אני יכול לספר לך סיפורים, אבל מכאן מודעה חדשה שאני אישית מכיר, סיפורים שאנשים ראו ישועות בלי סוף. סיפור מקירתנו, סיפרתי לכם, נכון? סיפרתי לכם, לא? לא הזמן עכשיו. סיפרתי לכם, לא? טוב, יאללה, אני מספר. ממש בקיצור נבד, בהרצאות של 2016 זה. היה סיפור מקירתנו, יהודי בא אליי ערב פסח. בא לי יהודי מגני תקווה, לגלת קריית אונו, בא אליי, אומר לי, הרב גלזר, אתה עושה קברת דפיסה? אמרתי לו, כן, ודאי, מה השאלה? אברכים בוכים בלילה, לא נשמע כולם, אבל אמר הפעיה, תבוא, תבוא. קיצור, אומר לי הרב, הוא בא, קיצור, הגיע בחור חתיך כזה מודרני, ודאי, מטלין בחולצת רבה של חמת גדר, בא לי ככה עם התסרוגת ג'יימס דין, בא, אומר לי הרב, 800 זה בסדר? אמרתי לו, כן, 1,000 זה מצוין. אומר, טוב, אתם הרבנים קומבינטורים, רק הרב תברך, את השמות האלה, סשק. זרע שקיימה, הוא כזה חתיך כזה. אתה בא ככה עם, אתה יודע, ערב פסח, הוא כולו מבוסר, וזה כאילו עכשיו. חזר מהקאנטרי. אמרתי לו, זה אתה? השם זה אתה? אמר לי, כן, זה אני ואשתי. טוב, הוא היה לו שם אמיר, משהו כזה, ואשתו גם ימית. זה לא שם טוב ימית. ימית זה בר מינה, כאילו ימית, שם ישבור. זה לא, זה ידוע, זה לא שם טוב. טוב, בקיצור. אמרתי לו, כמה זמן אתה נשוי? אמר לי, 11 שנה. אמרתי לו, מה, כמה ילדים? הוא אומר לי, אין ילדים. טוב, אני מחובר לרבה רום ראטו, כמו שאתם יודעים, אמרתי, שמע, יש לי סגולה בשבילך. בתרת הקודש חלק ג', אומר לי, שנייה, שנייה, הרב, שנייה, אני רושם, רגע, הרב, רגע. הוא בא פתאום, הוציא לי את האדמו"ר מגלקסי. ושם בפתח היה שם את התמונה של כל בני המשפחה באיזה אירוע, פרסומת לחווה לפני החטא. חמלה לאסלאם. ולשיסבן ועדי מלונה ובעידנה כמו הקדיש של התימנים שלא נגמר בחיים רווח והסלה והסלחה כמה אתם רוצים לבקש? כמה אתם כבר מוציאים? אני בגמילה רבותיי, זה ברח לי אני בגמילה, ראיתי מילה לא אמרתי לתימנים מילה לא אמרתי, זה ברח לי טוב, נמשיך הלאה כן, כן, זה ברוך השם זה הזמן להודות בקיצור רבותיי טוב, אומר לי הרב, רואה שלי, הזדעזעתי, מה קרה? אמרתי, שמע, אפשר להחליף את הסגולה? אמר לי, מה רב הסגולה הראשונה שלי? אמרתי לו, לא רואה, פשוט הסגולה הראשונה זה סגולה בדוקה, ועכשיו יש לי סגולה מנוסה. אני אגיד לך מתי לצחוק, שנייה אחת. רגע, אמרתי לו, תראה, שים לב, שים לב.
אבל שים לב, שים לב צדיק. אם אתה שובר את הפילגש, אני, איזה פילגש, אחי, איפה? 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 אמרתי לו, מה שעושה אתה מהכיס. אומרת, מי נכנס על זה? אתה בקיצור, שבור את האייפון. ותראה ישועות. אמר לי, הרב, בראש לך זה אורגינל, כאילו, מה זה, זה עובד, כאילו, איך זה קשור דבר? מה הקשר? סתם במקרה, כאילו, אתה רואה שם 1,000 נשים ביום? בערך. סתם דרך השירותים 45 דקות? בקטנים. סתם, סתם משתבח שמולד. האייפונים. יש להם בלוני חמצן בפנים. אתם יודעים, האלה שמייצרים את זה יודעים שאנשים שם גולשים הרבה בחדר בלי מזוזה, יודעים. יש אייפונים מיוצרים במחור, 0-0. שם הוא, איזה גלישות חביבי. לא, אבל אין לו בזה כלום. רק GPS. הוא נתקע בכיכר של האסלה. בתי, בתי של הטואלט. לא היה לו ימינה שם. הוא שון שלא תחבוד עליי. בוא לפה, איפה היו, מה הם דיברו? הם דיברו? מה? מה דיברו? יש גם מנועים בכיוון של אנשים, דבר שעולה, סיפר, אולי השידוך שם, סיפר, בעזרת השם ידועה, אולי אני אעזור. משרד השידוכים. מנועית וקולנועית. במכון סומת. גם בשבת. אה, בקיצור, מוריי ורבותיי, שימו לב. הבחורצ'יק הזה, בעזרת השם דורך, עכשיו ברוכות אחד נעשה לו כאן בבי אומר, סגור העניין, יאללה. סבא סבא באמת לא צריך לשמח אותו. לא צריך לשמח אותו, אני גם לשמח אותו. אין שם ברוכות בו, אני נעשה לבד, ביי. שיהיה הלאה. שימו לב, רבותיי, שימו לב. קיצור, אומר לי רבנו, תשמע, זה כבד עליי, תן לי לחשוב על זה. תן לי לחשוב על זה בגימטריה, חפשתי בסיבוב. אדם מוכן לתרום כליה ולא טייפו. קח לבלב מתנה לכבוד שבת. אל תיקח לי את האפליקציה של רותי. הגננת. עכשיו הוא נזכר בילדות. כל מי שלמדה איתו אז. והנה, לא הזמן ולא המקום להעריך ולבאר מה היה שם. רבותיי, זה היה ערב פסח. אמרתי לו משפט שאני לא אשכח אותו. אני זוכר את זה עוד מדורי דורות. אמרתי לו, מחר זה שריפת חמץ. בוא תשרוף את החמץ האמיתי. בוא, בוא, בוא. שמתי לו דיסק, בוא נחזור. אל אבינו בשם. הוא יותר היה בקטע של בוא, בוא, בוא. נננינה, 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 אני באבא. כל אחד והניגון שלו. משהו קיבל לבית אבא. רבותיי, אמר לי, זה מחר סופר רבץ, אמרתי, אוקיי, אני אומר, בעזרת השם, אני מקווה מאוד שיהיה בסדר. תן לי לחשוב על זה. תן, שכחתי מזה לגמרי, אתם יודעים, פסח, ערב פסח, שמחה רבה, אביב הגיע, כסח בא, בלגן בבית, עניינים. התפללתי צ'יק צ'אק, סיום הסכר, דקנתי את הילדים, שרפנו החמץ, חזרתי לבינה, התחלתי ללמוד. פתאום טלפון. שלום, הרב לזר, כן. מי זה? אני. אייקיו של אוף כפור. מי זה? אני, נו אני. מי זה אני? נו אני. מי זה? מי זה? מי זה צדיק? מי זה? מי זה? מרור? מי זה? אני מאתמול מודרב עם הפילגש, פילגש. אמר, אז אומר לי, הרב, תגיד את האמת, הרב. שרפתם כבר את החמץ? בואו, נכנסתי כבר לפה, למה? אלה החבר'ה האלה, המודרניים, יש להם את הקטע. לא שרפתם? שרפתם, סליחה? כנראה שמהשמיים, הגלקסי שלי מאוד אהוב, בשמיים הגלקסי שלי. אז אני נזכרתי ברבי בריסק, הוא אמר שלשקר אסור, אבל להגיד את כל האמת לא חייב. דוגמה, מתקשר לבית ואשתי לא יכולה לדבר, אז אני יוצא את העיניים ואני אומר, אני לא רואה אותה. שאני אומר, שימי רגע את הרגל במדרגות, הרגע יצא. או שאני רואה אותה הולכת, הלכה. זה הכי פשוט, זה כל האחרונים מגיעים.
זה נקרא מנהל הקומינה מן התורה. והנה אומר לי הרב, תגיד האמת, כבוד הרב, שרפתי כבר את החמץ? אמרתי לו, מה קרה לך? מחכים רק לך, זה לא שקר, שרפנו, זה דין אחד, יש לי תחות, צוויתי, יש דין ששרפנו, זה אחד. זה לא מדין שרפנו, זה מדין מחכים. טוב, רבותיי, אומר כבוד הרב, רבע שעה נצחה, היה לו רכב ביואיק, משהו מציני. ועשה לי כאן סיבובים, קראתי לכמה רכים חבר'ה, בואו נעשה קצת מעמד. שכן מלמטה, שכן מלמעלה, טק טק כמה חברים, הייתי שם עדיין בשרפת של החמץ, הוא הגיע, אומר לי, כבוד הרב, מה עושים? מה אומרים? אומרים ביי. ביי, זרק, עשינו ריקוד, היי דין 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 די, וישה זו, שעת רחמים, יאללה. ואיש שעמדה שלא אחד בלבד, ואנו נמשיר, עמד עלינו לחלותינו, הוא בוחר, איי, איך החשיכה, אור אפליקציה, בפייסבוק עם אוקל מול, מגלש, איפה עמתין בשירותים? ומה אעשה לצאת תוך דקות חמש בוכה, כי הכוונה נרגש, אני דווקא בסדר, אומר לו, כבר אתה מתרגש מהמעמד, אתה רואה שנאכל לו הלב. מי הכיר לי את הרב הזה, מכיר לך את הפיסח, מי הכיר לי את המטומטם הזה, שלקח לי את הגלקסי, מי הכיר לי את המטומטם? רבותיי, כעבור כמה חודשים, חודש שבט, העיר והפציע, שמזורחת השמיים בהירים, והנה יושב לו הרב הקדוש הנ"ל שסיפרנו עליו מקודם, זכותו תגן עלינו. יושב לו במרפסת בין הציפורים המחייכות ומקבל טלפון. שלום הרב גלזרקל, מי זה? אני. מי זה? אני, נו, אני. מי זה אני? אני מהמדורות, מרשפי, לא. אני, נו. אני, מה, איך אמרת? פילגש? הרב, זה היה 17 פעם, הרב, או זה רואה לצדיק, הרב, נולד לי בן. עכשיו אני בהתרגשות, אמרתי לו מה, יש ברית? אמר לי ברור, מה אין ברית? נדבקתי ממנו, מהחוכמה. אמר לי הרב, נשבעתי ביקר לי הרב, בספר טלפונים הרב, בחי הדוק, בחי שבועות רב, בכתר העליון של המלך, נשבעתי בזרם פינדה, אבא ואמא, אתה יש להם בעלי תשובה, נשבעתי בחג'ת ובני ובאינסטלציה של הצינורות של ההשפעות של המלכות הנוגת, הנוגת של הגלידה. הרב, אתה סנדק, הרב, אתה סנדק. אמרתי לו, האמת לא, תן לאבא שלך. ואז הוא צועק לי בטלפון, הרב, מה זאת אומרת הרב? זה ילד שלך! אמרתי לו, סתום את הפה, אשתי פה, אני שומע. נורמלי? נורמלי בראש? אמרתי, אשתי הוא לא מאה, זה לא... לא שיקרתי. אמרתי לו, מורי ורבי הרב חיים רבי אומר שהאבא יושב סנדק, אפילו מחלל שבת שישב אבא, לא, מה פתאום, רב תביא בפעם הילד השלישי או בבת. טוב, והנה בקיצור, מה היה זה אחד, כן? מאוחר אחד, אשתו הולידה לו רק בנות, 9 בנות, אמר לה, זליק, רוזה, אם יש בת, לא בא בתוך בית פה, של בית חולים. שם שולח כל בנות גם. לא פתחתי פה לבנדה בית יעקב. קיצור, הוא בא לבית חולים, חיכה בחוץ, אמר לו, אם יש בת, אני שובר לך עצמות. מה אני יכול לעשות? קפקפלנדו, מה אני יכול לעשות? קפקפלנדו. בן אני נושא.
תשע בנים, תשע בנות, שופה לך עצמות. לא יודע, רופא בפחד, אבל אתה רופא עושה ניתוח עם תיקון הכללי. פעם מדברית שמורה לי אל, יחסיתי בך, גם מי שלומי אוכל. אוכל ואוכל. הלוואי לך מי. אוכל את המזמור הבא, כי היל תהרוג. אכל את היל, אתה מחשב עולד. קיצור מורה ורבותיי, יצא בת. כאילו האחות באה ואומרת, מזל טוב, אדון כף כף למטוב, נולדה לך בת. מה זה בת? איפה רופא פה? תביאי רופא פה, אם יש לו אומץ. אני רוצה אותו, עומד גבר מולי. בסוף, ברוך השם, זה יצא בן. אמר לו, אני מצטער, תהיתי, זה בן. אומר, במדינה זה עד שאתה לא פשוט שולחן, לא קורה כלום. זה כלום במדינה. קיצור רבותיי, בן אמרתי לו, שמע, אני אבוא, אני אעשה את הקידוש, אני אעשה את הקידוש, אני אקדש ולנהל לקדש, ואני אקרא את השם של הילד. רבותיי, אני מגיע לאירוע, אולמי הללויה, אה, בנתיבה אמת, מגיע להללויה, נכנס, הוא בא לי עם בריסטול כפול שלוש, שמות של ילדים. כמו הקומיקס של יד לטף, אתה יודע, של הארון של כיסא רחמים של הילדים, הציורים. הציור של שוונח. בקיצור, אני מסתכל בשמות, לא יודע מה זה אומר, כבוד הרב, אם הרב יוכל לבחור שם לילד. רבותיי, אני מסתכל בשמות, אתה יודע, שמות מודרניים. גיא. ביי, פאי, מיי, אגוז, זמזום, לטאה, חומן, תנשמת, שמות מודרניים. ינאי, היה שם שם ינאי. ינאי. היה שם עוד איזה שם אחד מוזר? לא, היה שם שם אחד מוזר? רולטה. רולטה. רולטה, כאילו, אולי, לא יודע. אולי אבא שלו ראש שיבת הקזינו, לא יודע מה, אולי לא שושבים בקזינו, לא יודע מה קורה. ייצור, אולי, פתאום ראיתי בתוך השמות שם, מאיר. זה נפל. זה של אלג'זירה. מאיר, אמרתי לעצמי, זה השם, זה השם הכי נורמלי. מאיר רבר פרמושלן, רבר רבוצה, רבר בלנס. רבר מהמקום, כולם. אמר לי, הרב, איזה שם בחרת? פחדתי שאני אגיד לו, תשמע, מאיר, הוא יגיד לי, תשמע, האמת, הרב, אשתי לא כזה התחברה לשם הזה, סתם כתבתי אותו בטעות, העתקתי מהמילון. אמרתי לו, כתוב בזוהר, סתם, אין כזה זוהר. זוהר חדש אולי. אם אומרים את השם לפני הברית, אבא נפטר בברית. מלך מים, מלך מים, מלך מים. אל תרמוז שלא תקבל את כיף כאלה, כלום. תפסתי את הקורס. אלוקנו לכבוד ובנו. קיים את הילד הזה לאביו ולאמו בקרה של ישראל, מאיר בן בטטה, הוא ככה חציל את זה. היי, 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 מה הבאי? הוא בא לאחרי זה, אמר לי, כבוד רב, מה קרה? קראת לבן שלי, מאיר, מה היה? זה מרגש אותי, אמרתי לו, מאיר, שהקודש בור הוא העיר לך את העיניים. שתבח שמונה את זה. עבודה, הספר השני. היהודי הזה, בכולל שלו, עשה חיזוק. עשה חיזוק. הם הזמינו הרצאה בכולל, הייתי שם, דיברתי על זה. רבותיי, הם הזמינו עוד רב אחד שדיבר על זה, עדיין לא עבר כלום. יום חמישי האחרון, בלילה, אחרון של שעבר, הם החליטו שהם עושים מעשה. הם נסעו לקיבוץ צדיקים, כולם שברו את הפלאפונים שם שם. רבותיי, ביום שישי בבוקר, הבן אדם הזיז את הידיים והרגליים. היום הוא אמר לי שהוא יושב, אוכל, מדבר, עדיין שם. היי! רבותיי, אשר יצא, אשר יביא, ואשר יבוא. אתה נותן מעצמך, אתה מקבל. אם זה ישועה גשמית, מה זה רוחני? שומר על העיניים, מקבל קדושה, הבנה בתורה, חשקת התורה, אהבת התפילה. לא שומר בר מן ההפך, רבותיי. שומר על הסדרים, מקבל אהבת התורה. לא שומר, אין לך חשק.
בוא רבותיי, ניקח את המוסר הזה, את הלקח הזה, את הקנאה הבוערת, ויקו מתוך עדה, כולנו בתוך העדה, שזה יבער את המוסר לרבים לשיר לגדולי ישראל, אבל את האש שבוערת גם אצלנו, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, האש שלי תוקד עד ימות משיח, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבותיי, שבוע הבא, שבוע הבא, רבותיי, שבוע הבא, להגיע במונחם גם בנקודות הלוויין. שבוע הבא אנחנו נעשה את ההמשך של המצגת שהציג פה ידידי היקר הרב עודד קונפלר. יהיה פה את המצגת בשבוע הבא אחרי השיעור. מצגת עם הרבה הרבה מסרים, בסייעת ונשמעה. עלונים יש כרגיל, תיש כרגיל. ברוכים תהיו ולעולם תחיו. ברכה והשכרה. תודה לך בסימן צדקו, ידיד תורה ויאדיר. לאט לאט, לאט לאט, זה לא מרגיש. לאט לאט. אמן! אמן!